באיחור, אבל אנחנו עברנו אתמול בערב לאולם הגדול, כי חששנו שיהיה צפוף מדי באולם השני, ובתקופה הזאת עדיין אנחנו לא אוהבים צפיפות. אז עכשיו אנחנו קצת יכולים להתרווח באולם הענק של המכללה האקדמית תל אביב יפו. אני רוצה להתחיל את היום המרגש וחשוב שלנו, אירוע השקה שהספרו של דוקטור גדעון אפרת לספר נוישטיין, קו, צורה, סביבה. כן, אני גם מתרגשת כבר, כן. תכף אנחנו נגיד את זה הרבה פעמים. קו, סביבה, מושג. ולרי, אני יכולה להתחיל, כן? אז אני רוצה לומר בוקר טוב לכם, אורחות ואורחים. מאוד משמח אותי שחוזרים למכללה. אנחנו שנה וחצי, רובנו בזום. אנחנו מנסים לחזור למכללה, ואז היחס הוא של 80 תלמידים בזום ו-40 במכללה, ואני מקווה שהיחס הזה יתהפך. והמטרה של היום עיון הזה, בין השאר גם, להחזיר למגע, למבט, פנים מול פנים, והנה אנחנו עושים את זה היום. אני רוצה לומר שלום לפרופסור דרור ורמן, איפה אתה? נשיא מכללה אקדמית תל אביב יפו, ולרוני תיאר לב, בת זוגו. אני רוצה לומר בוקר טוב ליונה פישר ולנחמה קפלן, הראשונים שנרשמו לאירוע. תודה. אני רוצה לומר שלום לתלמידי האוצרות, לתלמידי בית לאמנות ישראלית של השנה, מחזור הנוכחי ומחזורים קודמים, לכל נאמני בית לאמנות ישראלית שמגיעים הנה. ואני גם רוצה להגיד שלום לאנשים שבפייסבוק, כי אנחנו משדרים את זה לייב בפייסבוק, אז שלום לכולם, למרצות, למרצים, לתלמידים, לתלמידות, לאורחות ולאורחים. למעלה מ-10 שנים עבד דוקטור גדעון אפרת על כתיבת הספר של יהושע נוישטיין, ויותר משזה יהיה ספר אודות היצירה הנוישטיינית לדורותיה, כותב גדעון אפרת בהקדמתו לספר הגנוז, הסיפור שלו עם נוישטיין, זה יהיה ספר על יחסי אומן ותיאורטיקן של אומנות, היסטוריון ועוצר. והנה היום אנו משיקים לא את הספר הגנוז, אלא את הספר הגמור שהשלים גדעון אפרת, נוישטיין, קו, סביבה, מושג, שהוא אחד מספרי המונוגרפיה החשובים והמקיפים שנוצרו באמנות הישראלית. מדובר על ספר הפורס 60 שנה ביצירתו של אחד מחשובי האומנים הפועלים בישראל. אומן שהצליח לפרוץ דרך כבר מתחילת דרכו, פורץ ומסמן סגנונות, כשהוא מעניק פרשנות חדשה על דרכים להצבה, להגדרה ולהתבוננות ביצירה האומנותית. ולצד האומן, המשתתף השני בספר הוא ללא ספק המחבר. גדעון אפרת, שכתיבתו היא לא רק מתוך מבט של היסטוריון ועוצר וחוקר וסופר, וגם מורה ומחנך כבר דורות של תלמידים אוהבי אומנות, אלא קודם כל מבט של אדם שהאומנות הישראלית טבועה בו והיא בלתי נפרדת מנפשו. אני מבקשת להודות למי שעיצב את הספר היפהפה הזה, אדם חלוץ, ולשותפו הפעם, מגן חלוץ, ובהפסקה תוכלו כמובן לראות ולרכוש את הספר. האירוע היום הוא הזדמנות טובה להודות לבית ההוצאה לוין, ולמי שעומד בראשה עופר לוין, שאני לא יודעת אם הוא הגיע, שכולו אהבת אומנות ישראלית. בזכות בית ההוצאה לוין מתאפשר לגדעון אפרת להוציא לאור את הידע וההבנה הרבה שיש לו לאמנות הישראלית. ובזכות המפעל שהקים עופר לוין, מדף ספרי האמנות הישראלית הופך להיות אוצר בלום ועשיר ומרהיב ליצירה הישראלית. לפחות 13 ספרים כתב גדעון בהוצאת עופר לוין, אנחנו חוגגים בר מצווה. ספרים המתעדים את אוסף לוין ואוסף גדעון אפרת, הסדרה המרתקת ברלין ירושלים, פריז תל אביב, ניו יורק תל אביב, ירושלים תל אביב, גדעון כל אחד מהם זה קורס בפני עצמו. הספרים על האומנים לודוויג בלום, אריה לובין, תומרקין, שאירוע השקה לספר התקיים לא מזמן ועדיין זכו לרבים מאיתנו, וכעת הספר על נוישטיין.
ואני בטוחה שהספר הבא כבר בשיא הכתיבה, אולי זה יהיה שיא העריכה. אז יש כבר אולי עוד אחד, אולי על אומנית ישראלית, גדעון, אישה. אנחנו רוצים להודות לך, אופר, על התרומה החשובה שלך לאומנות הישראלית, ולבקש ממך לא להפסיק, אלא להמשיך במפעל החשוב כל כך, לפחות ל-2,000 תלמידי בית לאומנות ישראלית. כן, אנחנו כבר 2,000, ושאר שוחרי ואוהבי האומנות הישראלית. רבים מטובי העוצרים בישראל כתבו או הציגו את נוישטיין, אזכיר כמה מהם, את יונה פישר, את מאירה פרי למן שלו בארץ, את שרה ברייטברג סמל שנמצאת פה, דרורית גורריה, טלי תמיר ודליה מנור שכתבו על, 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 על יהושע נוישטיין, ולאחרונה גם הציגה וכתבה דלית מתתיהו, והציג גם אבי לובין, ובוודאי יש עוד. הבחירה היום בחמשת הדוברים לצידו של גדעון מבקשת לחבר את נוישטיין לדור העוצרים והחוקרים הצעיר יותר. כי מבחינות רבות, גם בדיאלוג הארוך והמתמשך שקיימתי עם נוישטיין לקראת היום, מדובר באומן שמצליח להישאר אומן בלי גיל, בלי זמן ובלי מקום אחד. לכן, גם אם אתה כעת בניו יורק, נוישטיין יקר, אנחנו בטוחים שאתה כאן איתנו באולם, ואחרי אסנת צוקרמן רכטר, שאני מיד מזמינה אותה להיות הדוברת הראשונה שלנו, נביא גם את נוישטיין לאולם זה. הזכות והקרדיט על השקת הספר מגיעים לאדית עמיחי. תודה על הקולגיאליות ועל הנאמנות לדבר העיקרי, הדבר תמיד בא לפני האחר, שמסכן את הנימוס. אני עושה היום מה שהבטחתי לעצמי מזמן שלעולם לא עשה, ואני מודה לסכנות, הפיתוי העורף בשיחות כאלו. כל דבר שיאמר כאן צריך להיכנס למרכאות, אחר יוצר חוסר פרספקטיבה ואדר ספקטרום. לכולנו יגדל אף כמו לפינוקיו. כמו לאמנים רבים היו לי כמה התחלות, אבל הדבר היצרני והפורע ביותר קרה בתקופה שקראתי וקיפלתי ניירות. בשנת 69 רשמתי קו עיפרון ישר לאמצע נייר, ולאחר מכן המשכתי את הקו בצד השני של הנייר. אי אפשר לדבר על הרישום הזה, רק צריך לשנן אותו. בשבילי זה היה הצעה, השערה, מושג, לא צורה. אני לא חושב שאני אי פעם התקדמתי מעבר לרישום הזה. אולי אף שורש, אף טיפוס, כל מה שבא בעקבותיו נובע מהצעה הזו, והיו הרחבות של הרישום הזה. עכשיו לגבי ספרו של גדעון עופרת. ביוגרפיה, קורות חיים של אדם, הוא לב שפועם בחזה של האחר. כך הדבר מתחילת ימי הביוגרפיות, מטקיטוס ומפלוטרך. היחסים בין כותב לקוריו הם סבוכים מלמדי, אבל יחסים בין כותב והביוגרפיה לנושאה הם גורליים ואפילו מטאפיזיים. איך ההשתלה הזאת נקלטת, זה תהליך מסתורי כמו המסתוריות של האהבה עצמה. בהמשך אציע כמה רעיונות בעניין הזה. דלית מתתיהו, אסנת רכטר, הדס חסיד, ניקולה טרצי, אבי לובין, שלום, היי, צ'או, אהלן, וואלה, אסיר תודה שמקרב לב שבאתם. עוצרים מובהקים, מבקרים, אומנים, סופרים, הצוות הנכבד שהתכנס כאן מזמין את עצמו ואותנו לחדר הניתוחים שבו אני ובן דמותי בספר מושכבים על שולחן הניתוחים המואר, ואז מתחיל תהליך איך המחבר משסע את החזה של הגיבור הספר, נובר בבטן, מייבש את הנוזלים הבלתי נחוצים בכדורי צמר גפן. רק במקרה כאן הגוף המנותח הוא גופי או הדימוי שיצר המחבר. ואז שואלים מה דעתי. דעתי על מה? על הניתוח, על הפתולוגיה, על סיכוי החלמה. אם כך, בואו נביא נראה כיצד נוישטיין מתקתק את נוישטיין. אמנם יש הרבה קשיים בהצגה עצמית כזאת. מעולם לא קמתי מהדף הכתוב. לעומתי, הניצב עכשיו סופר מובהק, מאומן שכתב כבר על עולם האמנות הישראלית לרוחב, לעומק ולגובה. הוא תיאר עשרות דמויות,
השייכות לעולם זה. דמונות קריזמטיות, דמויות עלובות חיים, גיבורים אגדתיים, מפסידנים מתוסכלים, שחצנים וצנועים שצנועתם מפורסמת. כל הדמויות הללו רוקדות על הדפים שלו ואז ננעלות בין קריחות קשות. אני חשדן כלפי הביוגרפיה. התאום שלי בספר מעורר בי תמיהות וספקות. אני הממשי, כמעט אמרתי האמיתי, אבל זה לא בהכרח נכון. האיש הקירח, הזקן, יקמול ציפורניים בכפות רגליים יצהובו, יצטמק, הוא ימות, הוא יתפוגג. הנוישטיין בספר יישאר צעיר, עם בלוריד, שחורה, מתנופפת, יתקבע, אולי ישותח קצת מלשון שטיחות. גם הדפים יתקרבלו ויפכו לצהובים עם כתמים. הדמות בספר תגדל ותספוג לתוכה את המציאות והלשד. גדעון עופרת לא התיר עליי עודף תשבחות, ואני מקווה שימשיך לכתוב בצורה ניתוח וביקורת. הלוואי שכל האוצרים וההיסטוריונים יהיו חרוצים וביקורתיים, במיוחד בשעה שעוסקים באומנים משלנו, שכבר צברו מסביב ראשם הילה של מיתוס. גדעון אפילו חשד במקוריות שלי. לפני חודש הוא ראה במוזיאון דיה ביקון שבניו יורק שחזור של עבודה של האמן האיטלקי מריו מרץ, שהציג בגלריה מקומית בטורינו באיטליה בשנת 69, שהורכבה מחבילות תבן ומוט ניאון. כזכור הצגתי ב-1970 חבילות תבן במוזיאון תל אביב. משום מה דווקא חבילות התבן שלי הוצגו במשך עשרות שנים בסקרים וסיכומי אומנות סביבתיות בתערוכות בינלאומיות, בלוס אנג'לס, בטוקיו, בברצלונה, במינכן וכו'. לפני כמה זמן ראיתי ספר בין 800 עמודים על אחד מהאמנים המשובחים בישראל. אני אוהב אותו ואני אוהב ומכבד את מי שכתב את הספר, אבל השורות הראשונות היו: האומן ההוא גדול עלינו. גדול עלינו? הוא ממשיך כאילו מצרב ל-24 ספרי תנ"ך את הספר ה-25. כשקראתי את המשפט המצוטט כאן, צחקתי צחוק פרוע. פיקאסו, מטיס, מלביץ', דושן לא גדולים עלינו? לואיס בורז'ואה, וומבלי, קלוד קהון, ליאורה פופובה, נטליה גונצ'רובה, אמילי ז'קיר, ראדה סעדה, אווה הסה, סופי קל, מונה חתום, אינם הרים גורים מדי בשביל קהילת אומנות ישראלית, אבל הפלוני גדול עלינו? המגמה האינפלציונרית, המופרזת, גם ציטוטים מהתנ"ך של הכותבים העכשווים לקידום הילה של היא מבישה והרסנית ודוחפת אותנו חזרה לעידן האפל. הוא מונה ניתוח אמיתי ושיח רציני. אולי עדיפים לדבריו המדודים של גדעון עופרת. למען האמת, אני מרגיש הקלה. טוב לקום בבוקר בלי להרגיש שנפלתי לתוך העיירה של חכמי הלם. גדעון עופרת פותח את הספר בהקדמה המשעשעת, שהיא גם וידוי. הוא מספר שלא הראה לי את הכתבת כדי להימנע מביקורתי. הרי פעמיים שכנעתי אותו לגנוז ספרים שכתב עליי ועל עבודתיים. אכן, מודה. אני מודה שאני שיפוטי, מקפיד, פדנטי, ביקורתי, אבל גם כלפי עצמי. אני גם מבטל את עצמי. כי חיי אומנות הם עניין של חיים ומוות בשבילי. הפעם הוא סירב ולא רצה ויכוח. האמת היא שלמדתי הרבה מגדעון עופרת. הוא לימד אותי שעוצר לא סוכן של אומן, אלא שותף לאומן. גדעון נכנס למעין נישואים עם הפרויקט שכולל אומן שיצר אותו. אכן, אני מעלה מחשבות אלו לכבוד של גדעון עופרת. לא מתוך הכרת תודה בלבד, אני עושה זאת מתוך השיח האומנותי עצמו. העניין והסקרנות שהוא מעורר. אני מרשה לעצמי להשתמש במשפט שכתב ידידי דן מירון, אמנם במסגרת לגמרי שנה, על מישהו אחר, אבל אותם מילים, כיוון שלא יכולתי לומר זאת יותר טוב על גדעון, מדויק יותר. על הדבר מקומו המרכזי של גדעון עופרת במרחב התרבותי האמנותי שלנו, אין ולא יכול להיות ויכוח רציני. נוכחותו במרחב זה, ככל שהיא עשויה לעורר התנגדות, רוגז, הרי שנקבע כבר לפני עשרות שנים, ועדיין היא קיימת כעובדה דינמית, פעילה ומחדשת. הוא הטביע חותם בלתי ניתן למחיקה.
כך גם פעולתו של גדעון, שלא הסתיר, הוא עמד לצידי במשך 40 שנה, באורך, לא באורך מזדמן, לא מסיבות סטגלניות, אופורטוניסטים, להפך, תמיכתו עלתה לו ביוקר, הוא ירש את אויבים שלי תוך כדי זה, הוא תמך באומנות שלי כשאחרים ניהלו מלחמה נגדי ונגד אומנים מהגרים אחרים, עולים חדשים. אופרד בחר בי לייצג את ישראל בביאנלה של 95 בוונציה, ועורר בכך ההפתעה היא רצון של הכנסת, אכזבה וכעס של חברות אומנות תל אביבים, הם עולם לא סלחו לו. הוא דחה את המאבק של אומנות המקומית כנגד אומנות התבועה בחותם המסורת המודרניסטית, מאבק שאולי היה אז בבחינת הכרח ציוני, אבל היום בוודאי שכבר אין לו מקום ומשמעות. הוא הכיר את חוסר הסבלנות שלי ביחס לילידות נטיביזם, שזה כבר נעשה מזויפים ובלתי נסבלים. הרי נעשה ברור כשמש שהאמנות והמחשבות אמנות שלנו צריכים לפרוק מעל גבם של הנטל המיותר זה, כבר של הבנת הציונות כיצירת אדם חדש. רעיון זה עודו דרוש כנראה רק לאנשי הימין הקיצוני הנגועים אולי בפשיזם. ברצינות אני אומר, למדתי הרבה מגדעון, למדתי ממירוביץ' מארי ארוך שיש דרכים שונים לצייר, מנוגדות זו לזו אבל גם זקוקות זו לזו. ממירוביץ' למדתי לא לפחד מיופי פיוטי, הוא נלחם על טענו שיש לשקול מחדש את היופי, ונפגע ממבקרים אופנתיים שדחו את הרעיון הזה. מירוביץ' הוא הגיבור שלי, נפש גדולה המונעת לא על ידי הכרח אלא על ידי תשוקה. הוא היה משכיל, רומנטי, נדיב, בעל מוסר עבודה למופת, איש ממושמע, הוא בא בעת אדם חופשי. מאריה ארוך, איש העולם, למדתי על דאדה ועל קונסטרוקטיביזם הרוסים, על דושן, על ציור אנטי וירטואוזי שהוא גישר לאמנות הקונספטואלית. יונה פישר מתפקד בסיפור אחר, נוכחות גדולה, הוא הבין אמנות קונספטואלית, פעם הוא הציע פרויקט פגר כלבים שנפגעו בכבישים ב-74, שכמעט גרם שיפטרו אותו ממוזיאון ישראל. הנס קון, פרופסור שלי מאוניברסיטה, היסטוריון חריף ובקי, שעזב את פלסטינה של המנדט בשנות ה-30, הוא היה חבר ברית שלום, ונחת בארצות הברית, ממנו למדתי לחשוב לאט ובאורך רציף. מפינקוס וויטן, תיאורטיקן דגול, למדתי כיצד לפתח את האמנות שלי כשפה, כמבנה, כשיטה, לתפוס את כל מסלול עבודתי, חייבים להביא את הגמל מבעד לעין המחת. רציפות אמנות פלסטי תוך שפה, לא נרטיבה, אלא מבנה, דקדוק, תבנית, לא רקמה. ארנסט קסירר הציג בפניי את הולדות השפה, ואת הבדידות כחלק הכרחי מן המצב האנושי. הוא הבין את הלשון כדרך של התנגדות האדם לאדישות הטבע, על ידי הפיכתו למיתוס וללוגוס. בני אדם נפרדו מהטבע כנתון, והיו בודדים גלמודים. את המחשבה הזו של קסירר תפסתי במצב מסוים הזכור לי היטב, רגע שגם צולם, נתקבע בעטיפת הספר. אני עומד בגינה כמעט בוסטן באבו תור וזורק לאוויר ענף עבה של עץ, וכך היה המעשה. בלילה הקודם הייתה שערה עזה בירושלים, רוחות מהשטן, ברק פתאומי הדליק את הדירה במפנים כמו צילום רנטגן, אחריו התגלגל קרוב קרוב הרעם, רצתי מחוץ לבית, הברק פגע זה עתה בעץ עצום שבגינה, ראיתי איך העץ מתחיל לצדק, להתפתל, והייתה גם איזו אש קטנה שהבהבה, והשן שנכבה מהגשם. אז אכלה תנועה איטית, חלקו העליון של הגזע, כל הצמרת העליונה החילה לקרוס, העץ נפל והתרסק על הקרקע. למחות היה שקט והשמיים בהירים,
החלטתי להרים ענף, ניסרתי את הקצוות מענף שהפך אותו למטה חצוב, זרקתי את המטה לאוויר שוב ושוב מעין טקס, תוך כך הבנתי את התהליך ההופך את הטבע לאקט דיבור, פעולה אפיסטמית. מסרית שפירה, זיכרונו לברכה, למדתי על הנטיות הפרמניות שלי, כיצד לגנוב אש מהאלים, ועל הקשר עם מקורות המיתולוגיות היווניות. היא בירכה על המטוס הבוער, על עבודות אפר, על עבודת פיח. אינני כמובן גיבור מיתולוגי, אבל אני חולק עם פרומטאוס תכונה אחת או שתיים. גנבתי אש שאמנם נהפך אצלי לאפר, לא הציפורים אלא אני עצמי אוכל את הכבד שלי כל לילה. כמו פרומטאוס אני מנסה לחשוב לפני שאני פועל. שרית גם עשתה היכרות ביני ובין כתיבתו של אדמונד ז'אבז. ונדי שפיר עבדה איתי לאורך 30 שנה בתור עוצרת, עורכת, גלריסטית ובסוף כאמנית עמיתה. היא דחפה לכיוון מיצבים שפתנים, לעתים קרובות לא הסכמנו, לפעמים אפילו נטלה חלק בקרב העודות שלי. הזכירה לי שוב ושוב את העקרונות הראשונים שלי, היא זימנה עבודות ורעיונות ולעתים לא קיבלה שכרי צירה על יוזמותיה. דן מירון ואברהם אופק פקחו את עיניי ואוזניי לעבר השדים הישראלים והמיתוסים הישראלים. איתם צריך הייתי ללמוד הכל מחדש. דן מירון גם הסביר לי שההבדל בין המשכיות, continuity, למגעיות, contiguity. אין צורך להעריך בדברים על מקומו של ההבדל הזה בעבודותיי. קטרין גוטשל היא השותפה העקבית והקבועה שלי. היא הייתה תומכת וכותלת בלי רחמנות. הצחוק שלה היה סוג של פיקוח, שליטה, מניעה ושכנוע. היא הביאה אותי לעבר האמת. כשנפגשנו, היא כבר הייתה בשלה במודרניזם שוויצרי. האסתטיקה שלה הייתה יותר מצומצמת, יותר דוחוסה משלי, יותר קשה. כשהתכוננתי לדבר על האמנות שלי, איזה טעות, רציתי להתמקד בארבע יצירות, לא בגלל שהן מצטיינות, אבל אולי כי הן יותר ממוקדות או מדויקות לתפיסתי. אלו הם, רישום משני הצדדים שדיברתי עליו על האל, ערי אפר מ-69 עד 99, יריות הפלסטיק ב-2010, ותצלום הרצון שלי נצמד לעולם היכן שהוא, איפה שהוא, ב-1973, אבל אין זמן פה. תמיד היו לי ציפיות לא מציאותות. Stop. Let me say this in English. As a child, I always had unrealistic expectations. A psychologist once asked me, what do I want to do when I grow up? And I said, when I grow up, I want to be an artist. And she answered me, well, you can do one or the other, but you can't do both. לא, זה היה לקהל פה לומר שאנחנו נעלה את הכל לאתר, ותוכלו לשמוע את הסרט השובה לב הזה, שכל כך עמל עליו, וביקש שלא נראה אותו לאיש לפני האירוע היום. אז אני ממליצה לראות אותו אפילו פעם שנייה. שלום, אמנון ברזל. שלום, אנחנו כבר עודנו לכל העוצרים ה... איך, אני לא יודעת אם להגיד דינוזאורים זה מחמאה או לא, אבל אנחנו כולנו כבר שם, אז תודה. אוקיי, אנחנו משנים קצת הסדר, ואני רוצה את אבי לובין, עוצר הגלריה של המדרשה, ומי שבאמת עשה את התערוכה, אולי האחרונה שהייתה לנו בארץ של נוישטיין לפני כמה חודשים,
ואבי הוא יציג את כל הדברים בעצמו. תודה אבי, אני מקווה שזה יעלה. כן, יש דימויים פשוטים, אז לא צריכה להיות בעיה. שלום לכולם, עידי, תודה על ההזמנה, וגם לגדעון וגם לנוישטיין, שגם שוחח איתי כמה פעמים לפני ההרצאה הזו. אז כשעידית אמרה לי על האירוע הזה, וכשגם נוישטיין פנה אליי ושאל על מה אני רוצה לדבר, עוד לא ראיתי את הספר, נוישטיין שלח לי בהתחלה רק את הפתח, את המבוא, שהוא בעצם התכתבות עם גדעון, שמסבירה למה לא להוציא את הספר בשלבים שונים. ואחר כך ראיתי גם את הספר שבעצם מסתיים, זה דימוי מהתערוכה שעוד מעט אני אדבר עליה, התערוכה של נוישטיין שהייתה בגלריית המדרשה השנה, והספר בעצם מסתיים בדימוי של אסירת נייר הזו מתוך התערוכה הזו. והבנתי שאני רוצה לדבר אולי על האינטראקציה, זאת אומרת על יחסים, על הדיאלוג, על האופן של לי ושל נוישטיין נגיד שעבדנו, על האופן שבו הוא בכלל אני חושב פועל בעולם ומה שמעניין אותו. קראתי להרצאה איך בונים סירה מנייר, בגלל שהעבודה הזאת שאני אדבר עליה, אני אחזור אליה בסוף, אבל התחילה בזה שנוישטיין שאל אותי אם אני יודע לבנות סירה מנייר. אני יודע עכשיו. אבל אני חוזר 5 או 6 שנים אחורה. באחת הפעמים שהגעתי לניו יורק, אני חושב שהייתה לי איזושהי הרצאה שם, והוא ראה פרסום עליה, ואז הוא כתב לי והזמין אותי אליו לסטודיו, וזה התחיל איזו סדרה של פגישות לא מעטות, גם בניו יורק וגם בתל אביב. כל פעם שנסעתי נפגשנו שם, כל פעם שהוא הגיע נפגשנו כאן, הוא לפעמים הזמין אורחים, וזה התחיל איזשהו דיאלוג שהיה ברור לשנינו באיזשהו רגע שהוא הופך להיות תערוכה, למרות שלא דיברנו בו על שום עבודה קונקרטית, או לא היה ברור עוד לאן זה הולך. והתחלתי להבין באיזשהו, הוא שלח לי כל מיני דברים, אבות ישורון, טקסטים, דימויים, שאלות. ביקרנו יחד בגלריה של המדרשה, הוא התחיל לצלם ורצה להגיב לחלל, עשינו טיולים ברגל, בקרם התימנים. ובאיזשהו שלב הבנתי, ואני חוזר עם זה גם לאיך שגדעון בחר לפתוח את הספר, באמת המאוד מעניין ומלא גם דימויים שאני חושב שמדהים שיש אותם באופן נגיש, שקשה מאוד למצוא מעבודות מוקדמות. והבנתי שיש תמיד את הדיבור הזה על נוישטיין, על היחסים בין הישראליות והיהדות, ופתאום הבנתי שאני חושב שיש משהו באמת בחשיבה, אולי כמי שלמד גם בישיבה, משהו בתלמודיות כזו של לדון בשאלות עקרוניות או מהותיות, לא דרך שאלות גדולות כמו הפילוסופיה המערבית, נגיד לא מהו האדם או מהו העולם, אלא לשאול שאלות מינוריות, לפעמים אזוטריות, כמו איך בונים סירה מנייר, או איך מציירים קו על דף לבן, ושאלה שמובילה לשאלה, שמובילה לשאלה, שמובילה לשאלה, איזשהו דיאלוג בלתי נגמר, שדרך המינוריות הזו, דרך הדיאלוג הזה, או דרך היחסים, או דרך הניסיון ליצור אינטראקציה בין אנשים, פתאום להבין משהו על השאלות המהותיות אולי של העולם. ואם אני מדבר על התערוכה הזו שאנחנו הצגנו, אז זה היה פעולות מאוד מאוד קטנות, שאני חושב שהם הדרך של לדבר על נושאים של הגירה, של פליטות, של אולי המגפה בשנה האחרונה. אז היו לנו המון תוכניות, והיה רעיונות לצלם בתוך הגלריה ולהדפיס ולחלל שמין סובב סביב עצמו, אבל פתאום הבנו שהתחילה הקורונה היכולת שלו להגיע לכאן מוטלת בספק, וככל שהתערוכה הלכה והתקרבה, התחלנו לחשוב על חלופות ועל הבנה. היו כל מיני דברים, הוא הביא לי אבן לגלריה, והתחיל לדבר על הקלטות וצילומים, ופתאום הוא חזר, התחלנו לדבר, וחזרה העבודה הזו משום מקום פתאום לדיבור, עבודה שאוסנת ברגע שהיא דיברה הזכירה אותה, אבל בעצם איזשהו פרפורמנס שנעשה בסטודיו בתחילת שנות ה-70, והיה לו תיעוד. והתחלנו לחשוב על העבודה הזו לא מתוך רצון להציג משהו היסטורי, איזשהו תיעוד של עבודה שהייתה, אלא מניסיון להבין איך מפעילים אותה מחדש בחלל, ומתוך איזושהי מחשבה שיש בה משהו שהוא מאוד עקרוני ורלוונטי לרגע הזה בזמן.
עבודה שרואים את נוישטיין עושה כל מיני פעולות עם שני ארגזים, נכנס, יוצא, מקרב, מרחיק, עבודה שיש לה גם המון אלמנטים, כתבו עליה הרבה גם במישורים המושגיים של אמנות מושגית, אבל יש בה גם משהו יותר עקרוני, או שעוסק אולי נגיד בין זה לבין סירת הנייר שאני אחזור אליה עוד מעט, באמת בחוויה הזו, בשאלות שליוו אותו לאורך כל השנים, של החוויה שלו כמאגר, כפליט, התנועה הזו, הנוודות, הזרות, גם כאן וגם שם. אז החלטנו להביא את הצילומים האלה בהובלה לגלריה, ולא לגמרי עוד ידענו מה יקרה איתם, ידענו שאנחנו לא נתלה אותם על הקיר, אבל אמרנו שניקח את הסיכון, נביא אותם ונבין בגלריה מה אפשר לעשות איתם. במקביל, כמו הדיאלוג הזה, אחד הדברים שנוישטיין אמר לי בתוך השיחות האלה, שאני חושב שהוא אולי הקטליזטור להרצאה הקצרה הזו, הוא שמבחינתו תערוכה היא קודם כל שיחה שלו עם האוצר. ואיזשהו דיאלוג יותר מאשר השאלה מה מוצג בחלל. ואני חושב שזה דיאלוג עם האוצר, אבל זה גם דיאלוג עם הצופים, וגם עם דיאלוג עם עוד הרבה מאוד אנשים. התערוכה הזו למשל, הובילה בעקבות הדרישה הזו שלו נגיד, שהוא שואל שאלה, או זורק משהו לחלל, או יוצר פרובוקציה, והוא רוצה תגובה ממישהו זורק אליו את הפרובוקציה הזו, ורוצה לפתוח בזה שיחה, או דיאלוג, או ויכוח. אז גם התערוכה הזו הולידה שני טקסטים מאוד יפים בעקבות הדרישה הזו שלו, טקסט של טלי תמיר כתבה בערב רב, וטקסט שמירה לפידות פרסמה בתרבות וספרות בהארץ, והיא גם הולידה הרבה דימויים של כל מיני אנשים שהוא שלח לגלריה וביקש מהם לצלם את הזווית של, או איך הם רואים את התערוכה, או לחזור עם כל מיני דימויים של ההצבה הזו. והיא גם הולידה עוד עבודה שבעצם תוך כדי הדיאלוג הוא הציע לי להקליט עבודת סאונד, איזושהי עבודה של מטבע שמוטל באוויר, נופל על הרצפה, מתגלגל ונופל עץ או פאלי. עבודה שבסופו של דבר בעצם פעלה עם גלאי, כל מי שנכנס לחלל הפעיל את העבודה ושמע את הנפילה של המטבע, ומבחינתי גם בטקסט הקצר שכתבתי על הקיר, אני חושב שזאת הייתה גם איזושהי דרך של נוישטיין של 2021 בניו יורק, שלא יכול להימצא כאן בגופו, בעבודה שהיא כל כך עסקה בגוף שלו ובנוכחות שלו, לתקשר עם נוישטיין של תחילת שנות ה-70, ולהכתיב לו אולי רטרואקטיבית באיזשהו מהלך של גורל ומזל, איזה פעולות לעשות ביחס לארגז עץ או פאלי. אז התחלנו לשחק בגלריה, בעצם בגלריה הוא שאל אותי מה יש במחסן, איך נציב, מה יש במחסנים, ואנחנו לא מוזיאון ישראל, וגם לא מוזיאון תל אביב, המחסנים די קטנים בגלריית המדרשה, והיה שולחנות פלטות מעץ, מתונפות, ישנות וחמורים. הוא אמר לי, בוא נעשה איזה טסט, ננסה רגע לראות מה קורה כשמציבים אחד מהצילומים נשען על השולחן. והתחלנו לשחק, היה אסיסטנט שבא לתלות, ביום הראשון עברנו יום שלם וכמובן לא תלינו כלום ולא הצבנו כלום, אבל התחלנו לשחק, התחלנו להוציא את השולחנות האלה, ושמנו בהתחלה את נייר העטיפה שבעצם משמש להובלה, על הרצפה כדי לשמור על התצלומים שלא ינזקו, ופתאום גם נוישטיין וגם אני מאוד אהבנו את הקומפוזיציה הזו שנוצרה של הנייר, החמורים, הפלטה והתצלומים. חלק מהם פנו לכניסה, חלק מהם היו נסתרים, חייבו את הצופים להסתובב בחלל. אבל מה שקרה, שהוא יותר מעניין, אני חושב, בהקשר גם למה שאני מדבר כאן עליו, אני חושב שגם עכשיו מה שהוא עשה נוישטיין בצילום הקצר ביחס לספר, הוא איזשהו ניסיון לא לתת לספר להיות סוף דבר. כאילו, יש איזה רגע בסוף הזה, שאני חושב שהוא גם בדיוק מה שדיברתי, אמרתי בקצרה, בהקשר התלמודי הזה, שברגע שנתקעים והופכים, ומה שהופך להיות מין חוק לא דינמי וסופי וחד משמעי, מתחילה הבעיה. ובעצם בתערוכה הזו, חלק ממה שהוא רצה וחלק ממה שקרה, היא שהתערוכה, אני חושב שאף כל כמה ימים היא השתנתה. כלומר, היא לא נשארה לרגע אחד קבועה. זה קרה בדברים יותר משמעותיים, כמו התחלנו עם שני צילומים על הקיר, ואז פתאום זה היה נראה לו יותר מדי, ואחרי שבועיים צילום אחד ירד, והצבנו עוד מבנה כזה של שולחן עם תצלומים. זה קרה גם בדברים מאוד מינוריים, כלומר, פתאום הוא
שוחחנו, אני חושב, יום-יום כמעט בזמן התערוכה הזו, ואז הוא כל מיני התקשר עליי ואמר לי, קיבלתי צילום מהגלריה ונראה לי שצריך לחבות עוד פלורסן. אני חושב שהווילון פתוח קצת יותר מדי. בוא נשנה משהו בקומפוזיציה, בוא נגביה שולחן, בוא ננמיך שולחן, בוא נוסיף שולחן, בוא נוריד צילום, בוא נתלה צילום. והתערוכה הזו כל הזמן הייתה בתנועה וכל הזמן זזה, וגם הרצון שלו, כאילו איך יוצרים בין משהו שהוא הצבא שהיא מאוד קפדנית, והוא גם מרחוק וגם בזום עומד על כל פרט בה, ומצד שני נראית כמו משהו הראי, חלק מ... אולי אנחנו באמצע הצבא, בחלל שהוא בלי מספיק אור, חצי מהמנורות כבויות. אז המשכנו לעבוד על הדבר הזה עד היום האחרון של התערוכה. ואלה היו שתי עבודות, והעבודה השלישית, שבעצם היא העבודה האחרונה שנכנסה לתערוכה תוך כדי השיחות, הייתה על הסירה מנייר. הוא הרגיש שמשהו במבנה הזה של שתי עבודות, הסאונד והתצלומים, הוא לא מספיק, ושצריך עבודה שלישית. ואז הוא שאל אותי באמת אם אני יודע ליצור, לבנות סירה מנייר. לא ידעתי, למדתי בסרטוני יוטיוב, למדתי איך לבנות סירה מנייר, והוא ביקש ממני לבנות שתי סירות נייר. בניתי אותן, כאילו יצרתי אותן בקיפולים, ואז הוא רצה, יש את הנייר אלומיניום הזה שאני יושבות עליו, והוא נסע את הטסט במטבח בבית שלו, ואמר לי, זה עובד ממש מדהים על נייר אלומיניום שמצאתי, בואו נחפש נייר כזה. עכשיו, גם אני וגם כל אחד משעובד בגלריה, הלכנו לכל חנות אפשרית, לשוק, באינטרנט, לא הצלחנו למצוא את הנייר הספציפי שנוישטן רצה. בסוף, אחרי חודש של כישלונות, הוא שלח לנו נייר מניו יורק, מחנות בדולר ליד הבית שלו. הצבנו את הנייר על השולחן, ואז התחילו שאלות לגבי גובה, העבודה כבר הייתה מוצפת, התערוכה נפתחה, ואז התחילו שאלות על גובה השולחן, גודל הפלטה. התחלנו נמוך, עברנו לגבוה, הגדלנו את הפלטה, הקטנו את הפלטה, היה חשש כי כבר גזרנו את הנייר שהגיע באיחור נורא גדול מניו יורק, וכבר גזרנו אותו בהתאם לפלטה הישנה, ופחדנו שלא יהיה מספיק לפלטה החדשה הגדולה יותר, אבל לא הספיק בול, לשמחתנו. הסירות עצמן, אחרי שיצרתי אותן, הוא ביקש ממני לקרוע אחת מהן. אז עשיתי קרע קטן, ואחרי שבוע הוא קיבל תמונות ואמר לי שזה קרע לא מספיק עמוק. אז קראנו שוב, ואז גם את הסירה השנייה, והפלנו אותם והרמנו אותם, ואז הקראים, האם הם צריכים להיות נוכחים או לא. ובסוף הגענו לדימוי סופי של התערוכה, והיא נסגרה. עם שתי סירות נייר. מירה לפידות, אמרתי שהיא כתבה מאמר, כתבה משהו נורא יפה על, על, על הבחירה, במקום כל מיני, זה בא קצת בתגובה, הייתה עבודה בביאנלה האחרונה של בוכל עם, עם סירת פליטים ענקית, עבודה שגם עלתה המון כסף להביא ולהציב, ומין כזה ספקטקל של עיסוק בפליטות, ופתאום איזה ניסיון לאתגר את הספקטקל הזה עם שתי סירות נייר קטנות, קרועות, מוטלות על שולחן, בגלרת המדרשה ולא בביאנלה בוונציה. וסיימנו את התערוכה, ומאז אנחנו גם, הוא כותב לי הרבה ופונה ומתקשר ומדבר, ואחד הדברים סתם שחשבתי בדיוק בהקשר למה שראינו בסרט, איזה מייל שהוא כתב לי לא מזמן, כשלא לא הספקתי, אולי לי זמן לענות או להגיב אחרי כמה ימים, הוא כתב לי, זהו, נגמרה השיחה שלנו. אז לא, אני מקווה שהיא תמשיך עוד הרבה שנים, ושגם לגדעון תהיה הזדמנות לעשות כרך ב' לספר. וזהו, מי שצריך אני יכול ללמד איך בונים סירה מנייר היום. אז תודה רבה. אז לא ידעתי שאתה גם אומן, אבי. אתה בעצם יצרת את היצירה. אז היה נהדר לשמוע אותך, ואני רוצה להזמין את דלית מתתיהו, המוכרת לנו גם כאוצרת לאמנות ישראלית במוזיאון תל אביב לאמנות, שהייתה אוצרת המשנה ליהושע נוישטיין ב-2017, בתערוכת פנדה. ודלית, בבקשה. טוב.
טוב, אז בוקר טוב ורמת צהריים טובים. זה קצת, אני צריכה ממש לרחון בשבילה. סידרתם את המיקרופון לגידון, לא יעמוד בזה, זה לאנשים נמוכים. אפשר קצת ל... אני יכולה להחזיק משהו אולי, או ש... שומעים אותי? יופי. טוב. תמיד באמת מתקיים הפער בין, בין הדברים שאנחנו מתכננים לומר, או רוצים, או מכינים מראש, לבין התחושות שעולות בפועל, בתוך הנוכחות כאן, בתוך הנוכחות כאן ובתוך ההיעדרות של אנשים מסוימים מכאן. זאת אומרת, יש איזשהו סיפור שהוא מתחת לפני הדברים והוא רוכש, ובמובן הזה אני מאוד מאוד סקרנית לקרוא את הספר הגנוז, ולא רק את הספר שיצא לאור. אני כמובן מצטרפת לתודות לגדעון, מההיכרות איתו, אני יודעת שהמעמדים האלה, או בכלל הכתיבה, היא גם מעמד הברכה וגם הכללה. להודות לידית עמיחי, וכמובן לנוישטיין. אני הכרתי את יהושע גם בעבודה איתו על התערוכה פנדה, שבאמת אני חושבת שהדברים של אבי מסכמים באיזשהו אופן גם את החוויה שלי בעבודה מול נוישטיין, עבודה שסיימתי אותה זכותה לחלוטין, אבל גם עם המון, למדתי המון. אז אני אנסה לחזור לדברים ולראות, וגם, אוקיי. בשלהי המאה ה-14 הגה וויליאם, איש אוקהם, כלל פילוסופי שעבר תהפוכות רבות עד שהתייצב בגרסתו העדכנית. על פי כלל זה שכונה מאוחר יותר התאר של אוקהם, כאשר ניתנים כמה הסברים אפשריים לתופעה נתונה, יש להעדיף את ההסבר המסתמך על מספר הנחות היסוד המועט ביותר. אל הממד העקרוני הזה של צמצום, של פשטות, של התייצבות מול צורה וחומר כיש, שעליו וכמעט רק עליו ניתן להסתמך כעובדה בעלת תוקף, נגיע בהמשך. אני חושבת שאחד, אוקיי, אולי אחרי זה. אני חייבת לומר שלפני 4 שנים, אני הייתי צעירה בעשור לפחות, והגעתי לעבודה עם נוישטיין מתוך איזושהי אמונה יוקדת כמעט בקשר גם בין כתיבה לאומנות וביכולת של היצירה האומנותית להוות מין רפסודה שיכולה לקחת אותנו לאן שרק נרצה, רפסודה שעליה נוכל להרים משמעויות או פרשנויות כמעט אינסופיות. ומשהו במפגש עם נוישטיין ערער את הדבר הזה, או הכניס לתוכו איזה שהן מחשבות שהן אחרות. אני קצת אספר על התערוכה. התערוכה פנדה הניחה את מחשבת החומר כבסיס לקריאה באמנות ישראלית בתקופה שבין שנות ה-60 המוקדמות לסוף שנות ה-70 של המאה הקודמת. הטענה של נוישטיין הייתה שיש להפנות זרקור לתקופה זו בשל ניסוח מעשה מקור ייחודי לזמן ולמקום שבא לידי ביטוי מדיומלי מובהק. כלומר, קבוצת אומנים ואומניות שהושפעו זה מזו ויצרו בגירי פסטל שמן הידועים בישראל בשמם הגנרי פנדה. אני זוכרת שהמובן מאליו הזה היה לי הפתעה מאוד גדולה. זאת אומרת, איך, כיצד יכולה להיות תערוכת נושא שעוסקת במדיום?
ואני לא שכחתי את התאר של אוקם, אנחנו נגיע אליו. בתערוכה הזאת באמת בקע הקול הייחודי של נוישטיין, ואני גם רציתי לספר לכם קצת על העבודה שלו כעוצר, למרות שאני חושבת שכבר שמעתם את זה קצת בהקשר של העבודה עם אבי. יהושע נוישטיין הוא גם עוצר וגם אומן תמיד. איך אני מעבירה פה עוד פעם הבעיות הטכניות? אני עושה עם החיצי. שמאלה ימינה. אוקיי, סליחה. אוקיי, בפתח התערוכה אתם רואים כמובן את נוישטיין. נוישטיין רצה שזה תהיה יונית לוי, שתדבר, תאמר את הטקסטים שלו. בסוף זה היה הוא עצמו. הוא נשא פה נאום או שיחה על הנושא של הפנדה מאוד מאוד יפה. ובאמת ברגע שהוא ראה את תוכניות החלל, אני הרגשתי באמת את התנוחה הזאת שלו. איך הוא נכנס אל תוך החלל בצורה כזאת, ומבקש לעשות בו, שנייה אחת, את הדבר הזה. שאני זוכרת שאני חשבתי שלחלל כל כך קטן ומרטפי, כמו החלל של, שבו הייתה התערוכה, חשבתי עם התוכניות שזה דבר שהוא לא הגיוני. הרגשתי גם שאולי הוא מנסה לעשות את התערוכה של שרה, זאת אומרת שהוא מנסה ליצור חלל בתוך חלל, או את הקירות הנוספים באיזשהו אופן, באיזשהו הומאז' או מחווה לתערוכה של גרשוני. אבל אני רוצה להגיד שבסופו של דבר זה היה דווקא מאוד מאוד מעניין, הבחירה הזאת, שהיא מין יצירה של ספירלה בתוך חלל שהוא מאוד קטן, ספירלה כמובן אבל גיאומטרית. וכמו שאתם רואים, החלל כולו היה עטוף בניילון הפצפצים, שנוישטיין ראה אותו כאיזה סוג של אמצעי מניעה. זאת אומרת, להיות בתוך המוזיאון, אבל להימנע באמת לבוא במגע איתו. זאת אומרת, זה כל הזמן הניסיונות האלה שלו לחתור תחת הדברים שאותם הוא עושה. הטקסט שכתב נוישטיין לתערוכה הוא באמת לטעמי מבין היפים שנכתבו על אמנות ישראלית. הוא משלב כתיבת ממואר ותיאור בשרני ומוחש מאוד של האומנים עמם היה בדיאלוג. המבט של נוישטיין הוא באופן עקבי אנטי-מיתי, ואני חושבת שבגלל זה הוא, ובגלל עוד סיבות, יש את הקושי בגרשוני גדול עלינו. ואני רוצה להקריא לכם שני קטעים לגבי הפנדה, לגבי הכתיבה של נוישטיין, ולהבהיר מה בעיניי היה מאוד ייחודי בהם. צבעי פנדה הם קוויים, הם רק מעמידים פנים שהם פונקציות של הנפש, בעוד שלמעשה הם תוצר של עבודה פיזית. על פניה עבודת הפנדה היא דוגמה לג'סטה אובססיבית. למעשה זו יניחת פיגמנט שמתעצמת והולכת בשיטתיות. גם כשנדמה שפני השטח שקטים, הם רועדים. על אף עניינה של עבודת פסטל שמן בקוויות, היא מעצימה כל דבר שהיא מגלמת. ציור מעין זה מתנהל בג'סטות חזרתיות תכופות, והקווים המרובים הופכים לבלוקים של צבע, או לצורות כמו שחוט הופך להריג, או כמו שפולים נפרדים נטחנים למשחה. הצירים המסרוטטים מעבירים מידע ולא תחושה. כשיוצרים צורות בפסטל שמן, לא מחכים דבר מה בטבע. בדומה לרשת הכביש, הפסטל שמן תובע רשת קוהרנטית, אפילו בלתי חדירה שמגולמת בלהט הקווים המוגזמים שמתאבים ונעשים דקים חליפות. אני יכולתי להמשיך ולקרוא, אבל יש משהו בכתיבה הזאת שהיא כתיבה של מתוך הסיבים של הנייר, או מתוך, זה באמת כתיבה של אומן, כתיבה שלא מנסה לדבר, היא וזה משהו מאוד עקרוני אצל נוישטיין, שהיא הופעה של הדבר ולא ייצוג. זאת אומרת, איזשהו ניסיון לבחון את הדבר מתוך עצמו, ולא להציל עליו דברים אחרים.
אני מרגישה שנוישטיין אומר לנו משהו כזה, כשאנחנו ניצבים מול העולם, נתונים בעולם, אנחנו עסוקים באנליזה שלו ובפרשנות. האנליזה מתחילה ברשמים המתקבלים מן המחושים וממשיכה בניתוח תבוני תוך התייחסות לסיבתיות ולטליאולוגיה. התער של נוישטיין נוגע במקומות בו הפרשן או האומן מנסים להחדיר לתוך מערכת פרשנית גורמים שזרים לה. הפרויקט של נוישטיין נתון במשך שנים בפרזנטציה ולא ברפרזנטציה, בהופעה ולא בייצוג. מה העבודה עושה ולא מה היא אומרת? מה המשמעות של תהליך העבודה, או כמו שנוישטיין אומר הרבה פעמים, על מהי הנוכחות בשדה המורחב? אני אדלק פה על כמה דברים שרציתי, אני חושבת שהם כרגע מיותרים. התאר של נוישטיין לא מתמצא בחיתוך המודרניסטי או המינימליסטי, היא חותכת את הבסיס אנחנו מבקשים לעבוד. הדרך בה הוא לימד אותי להתבונן באומנות היא מחוץ למרחב ולזמן. המחשבה שלו היא נוודית, היא מבקשת לוותר על סיפור על אחדותי ישראלי. ההבחנות שלו שראויות לעיון, גם אם לא לקבל אותן, במלואן כמובן, עוררו ומעוררות הרבה פעמים התנגדות. נדמה לי שהוא זה מהחוץ שרוצה להיות שייך כל הזמן, ובו בזמן לבקר ולראות את לראות ממרחק. אני חושבת שאחת הטענות המרכזיות שלו היא, ושאולי זו טענה שראויה, ראוי לנו לחשוב עליה, היא שמרוב שהיינו שקועים בניסוח הזהות שלנו, ראינו את מה שרצינו לראות. לא ניסחנו שפה מותאמת לאמנות, אלא שפה מותאמת לשפה. ואני חייבת לומר שבאמת במפגש עם נוישטיין, בתערוכת הפנדה, מי שליווה את זה, זה היה כמובן יונה פישר, שישב מול סוזן והסביר לה עד כמה התערוכה הזאת חשובה, עד כמה... ואז גיליתי שהם כל הזמן מתקוטטים. כל הזמן, זאת אומרת, כמו... וגיליתי לאט לאט את הדינמיקה באמת של נוישטיין, שכמו שהוא אמר, הוא מין טרובדור זקן או מזדקן, שרב עם כולם, אבל הוא כבר שוכח את הסיבה למה. כבר שוכח למה הוא בכלל מתווכח עם כולם. בכל אופן, אני חושבת שיש ביהושע, והדבר הזה הוא באמת חשוב, הוא נוגע במה שאבי אמר קודם על העניין של הספר החתום. יש בנוישטיין משהו שמשאיר תמיד את הדברים פתוחים ואת הדברים פעורים דרך התער שלו. מה שהופך גם את הקשר המיוחד שלו גם עם הדור היותר צעיר. וזהו, אני שמחה מאוד על העובדה שיש את הספר הזה, וכמו שאמרתי, אני ממתינה גם לספר הגנוז. תודה. טוב, אנחנו מתחילים את החלק השני של האירוע ההשקה, ואני אנסה להמשיך מאיפה שהפסקתי. כנראה שזה היה סדר הדברים שצריך היה להיות, אין מה לעשות, ואני שמחה על ההרצאות שהיו לפני וששמעתם את נוישטיין. הוא כנראה היה צריך לפתוח. הוא ניסה לשנות את סדר הדברים, אבל זה המציאות חדרה. המציאות חדרה לשפה. כן. זהו. אז באמת, וכבר גם היה, אבי כבר נתן פרטים על התערוכה הזאת שסיפרתי שביקרתי בה, ורק אני רוצה באמת שתשמעו, כי אמרתי לכם שהסתובבתי שם, ואז נפל דבר. ובואו נראה שזה עובד עכשיו, כי רציתי שתשמעו את זה.
בחלל התערוכה הדהד בעוצמה צליל של מטבע שנזרקת לאוויר, נוחתת על מצע כלשהו, מסתובבת ומקרקשת עד לנפילה סופית, ושוב שקט. כמובן שהתיאור הזה שלי במילים מבהיר את מה שהבנתי רק בדיעבד. כלומר, רק אחרי שזיהיתי מה אני שומעת והטלתי על הצליל פרשנות שמבוססת ניסיון, הבנתי מה שמעתי. התיאור המילולי שאני מביאה פה הוא גם לא תואם את חוויית המבקר שהייתה לי, כי מה שחשתי ברגע הראשון היה בעלה. למה? כי הסאונד היה מפתיע ומתחתי ומאוד חזק בחלל של הגלריה. ומאחר ולא קראתי את הטקסט שאבי לובין כתב, לא ציפיתי לסאונד. אבל מיד לאחר מכן עלה בי חיוך. נוישטיין, באבחת קול, הטיל על חלל הגלריה את הגורל בכבודו ובעצמו. אקראי, בלתי צפוי, בלתי נשלט, עצו פאלי, הטלת מטבע כמו הטלת קוביה. בעקבות החוויה הזו של צליל הטלת המטבע, התחלתי לעקוב, כמו בדרך הלבנים הצהובות, או שביל פירורי הלחם, אחר סימוני הסאונד בעבודותיו של נוישטיין ולתהות על קנקנם. נהר ירושלים, אותו נהר צלילי משנת 1970, שיצר נוישטיין יחד עם שני חבריו, ז'ורז'ט בליה וג'רארד מרקס, נהר כל כך הרבה כתבו עליו ושמעולם לא שמעתי אותו, אלא בדמיוני, התברר כקצה קצהו של נהר צלילים ארוך בהרבה משני קילומטרים. נהר צלילים שנמתח ומתמשך לאורך שנים בעבודותיו של נוישטיין. הגישה של נוישטיין לאמנות טופלה רבות בהקשרים של שפה. החומר בעבודותיו הוא כמו מילה, והצירופים של חומרים כמו משפטים, ובהשפעת הפילוסוף לודוויג ויטגנשטיין, תופס נוישטיין את האומנות כשפה שמגדירה את עצמה ולא את המציאות. התערוכה המקיפה שעצרה לו בשנת 2012, מאירה פרי למן במוזיאון ישראל, הדגישה במפורש את הרישום כשפה. וכך ניקולה טרצי, שהצטרף אלינו, יכול היה ברשימה היפה שלו בקטלוג של תערוכה זו, להציע את ההצעה לראות בפעולת הארגז, זאת שראיתם כבר כמה פעמים, רישום מתרחב ומטאפורה ליחסי עיפרון ונייר. לעומת זאת, החלק הצלילי בעבודותיו של נוישטיין, שניתן אולי להקבילו למצלול של השפה, הוא חלק שפחות טיפלו בו. הפן הצלילי בעבודותיו של נוישטיין אף פעם לא מתקיים אך ורק כעבודת סאונד, אלא תמיד כרוך בפעולה בחומר מוחשי, בחומר ממשי. המעקב אחרי הפן הזה חידד בעיניי היבט טריקסטרי בעבודה של נוישטיין, ואני אסביר. חוקרת הספרות המנוחה יעל רנן סרטטה קווים לדמותו של הטריקסטר. היא הגדירה אותו כגיבור קומי, שנון, ערמומי ופיקח, שמצליח במינימום מאמץ לגבור על חזקים ממנו. ואילו קרל יונג לדבריה הגדיר את הטריקסטר כארכיטיפ של אנרגיה יצרית ויצירתית. המומנט הטריקסטרי שמתחדד באמצעות השימוש שנוישטיין עושה בצלילים הוא לא בדיוק מופשט הכרתי, כמו שרוברט פינקוס וויטן הגדיר את העבודות ואת הפעולה של נוישטיין. כלומר, הוא לא רק חשיפה של תהליכי תפיסה והצבעה עליהם באמצעות ייצוגים מסוגים שונים, אלא בעיניי הוא מהתלה. יצירת יחסים משבשים בעלי אפקט קומי בין רכיבים של חומר וצליל. נוישטיין מהתל בפיקחות בתפיסת המציאות שלנו באמצעות יצירת תחביר חדש שבו נחשף מרווח בין מילה לבין ההגייה המצלולית שלה. כך שמילה ומצלול הן לא בהכרח באלימה. ובהתאמה הוא מייצר מרווח טעון ומשובש בעל אפקט קומי בין המימד החומרי לבין הסאונד. כשנתתי להרצאה הזאת את השם הלא ממש מדויק, ניסיתי להתייחס למרווח הזה, אבל רק אחר כך שעבדתי על זה הבנתי את זה קצת יותר לעומק. כשפגשתי את נוישטיין בפעם הראשונה, הוא הסב את תשומת ליבי לכך שאני אומרת בין המילים והמשפטים. לתומי חשבתי שהשתפרתי בזה לאורך שנים, כי פעם זה היה הרבה יותר גרוע, אבל נוישטיין סימן לי את האי הזה, ולאחר מכן, ככל שניסיתי להימנע ממנו, נלכדתי בו יותר. בנוסף ציין נוישטיין שזה אופייני לדוברי עברית. לזה אני קוראת פעולה טריקסטרית. באמצעות מילית חסרת משמעות כמו
והדגשת הנוכחות שלה ברובד המצלולי, נבנתה הבחנה עתירת משמעות. האה הזה הפך לסממן של זהות. לפני שנתבונן ונקשיב לכמה עבודות של נוינשטיין, ולכן גם היה חשוב לי כל כך שיהיה סאונד, כי העבודות עושות שימוש בצלילים, חשוב לי רק לעשות הבחנה נוספת בין עבודות שבהם הסאונד הוא חלק אינטגרלי מהמדיום, כמו בווידאו למשל, לבין עבודות שבהן הצליל הוא עצמאי, מופרד מהחומר. בעבודת הווידאו מיין למים, למשל, נראית כוס יין שניצבת על צלחת בתוך כיור ונמהלת בהדרגה במים המטפטפים מהברז עד שנותרים בה רק מים. גדעון נתן לזה בספר פרשנות מאוד יפה, הוא כתב שנוינשטיין עונה לנס היין הנוצרי בנס מים יהודי. גביע יין אדום הופך לגביע, גביע יין אדום הופך לגביע מים. בעבודה מיין למים הסאונד הוא אינטגרלי, כל הטפטוף הוא חלק מהווידאו עצמו. גם במי מטר, אחת העבודות המוקדמות של נוינשטיין שהוצגה בבית האומנים בירושלים בשנת 1968, הסאונד הוא אינטגרלי. בעבודה הזאת היה בעצם צינור מתכת שחדר את תקרת בית האומנים בירושלים, ואם נאספו מים, אם ירד גשם, המים טפטפו ונקבו על צלחת. אז היה סאונד אם ירד גשם, אם היו טיפות, אבל זה סאונד שהוא אינטגרלי לעבודה. לעומת זאת, בדוגמת המטבע, הסאונד נפרד. והעבודות שבהן הסאונד נפרד מהחומר הן אלה שעניינו אותי במיוחד. כבר בעבודות המוקדמות של נוינשטיין משלהי שנות ה-60 ותחילת שנות ה-70, התחיל להסתמן מרווח בין המימד החזותי לזה השמיעתי. את מיצב הנעליים הידוע שנעשה בשיתוף עם ז'ורז'ט בליה והוצא גם הוא בבית האומנים בירושלים ב-1969, ליווה סאונד של צלילי צעידה. בהמשך, כמובן גם בנהר ירושלים, שבו שיתף נוינשטיין פעולה עם בליה ועם מרקס, הסאונד כלל הקלטה של פכפוכי מים שהוקלטו בנהרות שונים בישראל מצפון ועד דרום. בפעולות האלה הסאונד היה מופרד מהחומר, אבל הוא תפקד כמו אונומטופיה. חיכה באופן מותאם צליל פוטנציאלי של האובייקט. אבל בעצם, אם חושבים על זה, כבר בעבודות האלה היה ברור שנוצר הסט. מרווח בין חומר לצליל. כי הרי הקול שמשמיעות ערימות נעליים צבאיות שמוערמות בחלל הוא לא קול צעידה. ופכפוך הנהר הותק ממקום רטוב למקום צחיח ודווקא סימן אי הלימה. חסר, היעדר. כלומר, משהו כביכול צליל מותאם, למעשה מייצר חיבור בין שני אלמנטים שהם לאו דווקא תואמים זה לזה. והסינקופה הזאת היא זו שטוענת את העבודה במשמעויות נוספות. בעבודה קטע כביש שהוצגה בשנת 1970 במסגרת ארוחת הסתיו של מוזיאון תל אביב בביתן אלנה רובינשטיין, ההסט ואי האלימה כבר היו חריפים יותר. העבודה כללה לצד הצבה סביבתית של 14 חבילות קש במבנה של גריד ושני גלילי נייר זפת פרוסים בחלקם, גם סאונד של מסוק. גדעון כתב שעבודתו של נוינשטיין יצרה חיבור חדש בין סביבה, פיסול ורישום, שכן גלילי הזפת תפקדו כניירות רישום שחורים, כך שהכביש הוא מעין מצע רישומי, בעוד שחבילות הקש פזורות בגריד ומסמנות את הקשריו המסורתיים בציור ובאמנות מושגית. זה לא ציטוט, זה פרפרזה על מה שאמרת. אבל מה עם ההליקופטר? מה עם המסוק? אפשר בקלות לדמיין איך סיבוב המדחף שלו מאיים לפרוע את הקומפוזיציה הסדורה. בשנת 1973 הציג נוינשטיין בגלריה יודפת את העבודה "כל אצטרובלים נפתחים בשמש". לצד עבודה נוספת, חבילות קש, קשירות קש. עבודה שבקדמה היא כל אצטרובלים, והעבודה מאחור, ברקע, זה החבילות קש. בעבודה זו הופעלה תחבולה מסוג שונה. בסמוך להצבה של שלושה מצבורים מופרדים של מחטי אורן, ענפי אורן גזומים ואצטרובלים, ניצב מכשיר הקלטה. הוא הוצב על שולחנות הכתיבה של בעל הגלריה והמזכירה. המילה "כל" הופיע בשם העבודה ויצרה ציפייה
שנהנתה כביכול מעצם נוכחותו של הטייפ, אבל למעשה שום קול לא נשמע בחלל הגלריה. אנחנו מתחילים ומתחילות לפשפש בראשנו על מנת להשלים את הקול החסר, אבל הוא כמובן לא נמצא שם, כי הרי מי שמע את סטרובלים נפתחים בשמש, כפי שנוישטיין ציין. מהתלה גמורה. גדעון טען בספר כי התרמית קשורה במהלך מתמשך של נוישטיין של פירוק האידאה הרומנטית, הכרה בכך שהיחס הרומנטי אל הטבע הוא תרמית, וכי האומנות לא מייצגת את הטבע, ולא תחומה לאמפירי למה שנתון לנו לחושים, אלא היא מתקיימת ברמה של אנליזה הכרתית, אנליזה אפיסטמולוגית ובלשנית. אני רוצה להוסיף על זה שהרובד המצלולי של העבודה, בין אם הוא חסר, כמו בעבודה של האצטרובלים, ובין אם הוא נוכח, כמו בעבודות הקודמות שהזכרנו, מייצר כשל שהוא בדרך כלל בעל אפקט קומי. שימת דגש על הכשל, על היעדר סינכרון, על חוסר מודעות, על חוסר משמעות, על סתירה, קושרת את נוישטיין בעיניי למסורת ארוכה של אומני אבסורד, כמו למשל בקט או אלפרד ג'רי, שעבודתו של נוישטיין לאו דווקא מזוהה איתם. אבל היא מאפשרת להסביר את הפן של ביקורת חברתית פוליטית עמוקה שמצוי בעבודתם של היוצרים האלה, כשם שהוא נמצא בכל עבודותיו של נוישטיין, וחורג משאלות של הכרה ופורמליזם בלשני. האורנים והאצטרובלים בישראל הם הרי לא חורש טבעי, אלא מהלך פוליטי מושתק שתוכנן היטב. כתוצאה מהפעלה של אפשרות של סאונד מושתק, גם עבודות נטולות סאונד של נוישטיין, כמו הניירות הקרועים, נטענים ונטענות בקול, קולות של קריאה, של קיפול, של מחיקה. העבודה הכמעט אחרונה שאני רוצה להציג בפניכם נקראת הפצת פחד, באנגלית נוישטיין קרא לה Fanning the Fear. היא הוצגה פעמיים אך ורק בארצות הברית. המיצב הגדול כלל מפה שהוגדלה מתוך אטלס בערבית, זה היה 7 מטר אורך, והונחה על הרצפה. על גביה היו פזורות אבנים משני סוגים, אבנים שעשויות מעיסת נייר, שיש בהם תהליך של יצירה, ואבנים של ממש, שרק כוסו בשכבה של עיסת נייר, זאת אומרת, אבנים שיש להם פוטנציאל גם לפצוע ולהרוג. ניירות העיתון שמהם עשויה עיסת הנייר היו בשלוש שפות, אנגלית, עברית וערבית. אל התקרה, מעל המפה, חובר מאוורר מסתובב שצילו הוטל פעמיים, פעם אחת על הקיר ופעם נוספת על המפה. לכל אלה הוצמד סאונד שהורכב משני אלמנטים שהיו שזורים זה בזה, ובואו נראה שאני מצליחה להשמיע אותם עכשיו, כל אחד בנפרד, ואתם תדמיינו את המיזוג ביניהם. אז הצליל הראשון, אוי, הנה, כבר לא מצליחה. אין, הוא טריקסטר, אני אומרת לכם. זה הצליל הראשון. אוקיי. זה צליל חיוג דרך מודם שזכור לנו מימים עברו. תודה, עדי. טכנולוגיה שעבד עליה הכלח, שזה פרקטיקה ידועה אצל נוישטיין, כמו ניירות פחם, ניירות קופי, שהוא עובד עם טכנולוגיות שנעלמות מהעולם. והצליל השני, תחזיקו אצבעות. מה קורה? או, רגע, רגע. אני
חושבת שאת הלמות התופים הוא חתך, אבל הוא השאיר את השריקה ובעצם שזר אותה, השריקה המפורסמת, כן, מהסרט הטוב הרע והמכוער, הסאונד שחיבר אניו מוריקונה, כן, לסרט של סרג'יו ליאונה, והוא שזר אותה לתוך הצליל של המודם. זאת אומרת, הם לא הושמעו בנפרד, אלא הם הותחו אחד אל השני. בסרט השריקה הזאת מלווה את רגעי המתח ומייצרת איזושהי דריכות, והדמות של אילי וולך כמכוער מחדירה מימד קומי ושוברת את האופוזיציה הבינארית הקשוחה בין טוב לרע. נוישטיין במהלך טריקסטרי שנשען על הסאונד רותם את השריקה המוכרת שמזוהה עם שילוש של טוב, רע ומכוער, ובעצם משליך אותה על שילושים אחרים באופיים מאלה שמיוצגים בעבודה החומרית, עברית, ערבית, אנגלית, מימד של השפה, וגם תקרה, קיר, רצפה, זאת אומרת המימד של החלל, מקום, מרחב. והוא שוזר את כל זה לתוך ניסיון נואש לתקשורת בצליל של מודם שעבד עליו הכלח. אני רוצה לסיים עם עוד שריקה, סאונד מסוג נוסף, שמחזיר אותנו אל החיבור ארוך השנים, הטעון והפורה, בין גדעון לבין נוישטיין. בשנת 1995, שגדעון התמנה בשנית ליצור את הביטן הישראלי בביאנלה בוונציה, הוא הזמין את נוישטיין להציג בו לצד אומן נוסף, אורי צייג, ולצד סופר, דוד גרוסמן. הפרויקט נקרא במרתפי הספרייה הלאומית. הרעיון של גדעון היה מונומנטלי, להעביר לביטן הישראלי בוונציה חומרים ממרתפי הספרייה הלאומית בירושלים. ספרים, ארגזי ארכיונים, כתבי יד, מיקרופילמים וכו'. ולתת לאומנים להגיב אליהם. הספרייה כמצבור הידע שהוא לב ליבו של הקיום היהודי-ישראלי, תתפקד במונח שגדעון טבע כ-ready-made אוצרותי. נוישטיין לא אהב את העובדה שאופרת כעוצר כופה את הספרייה הלאומית על האומן. והוא הגיב. כנגד הספרייה הטובה של אופרת, הוא יצר ספרייה פושעת. כזו שמכחידה את הזיכרון ולא משמרת אותו. שמזוהה עם רוע, אלימות וקץ העולם. עם דיוויד קורש, המנהיג הקנאי שהוביל את חברי הקאט שלו בטקסס לאבדון, רק שנתיים לפני כן, זה היה ב-1993, האירוע הזה. ועם דמותו של הברון סקרפיה, ראש המשטרה החשאית מהליברית של האופרה טוסקה של פוצ'יני. עבור הברון סקרפיה, הספרייה הייתה תחבולה חזותית שהסתירה חדר עינויים שהיה מאחוריה. עבודה של נוישטיין התפרסה על פני... התפרסה על פני הביטן כולו, כולל קירות חיצוניים וגג, וכללה מנופים שנשאו שקי ניילון פצפץ מלאים בשברי זכוכיות ואותיות יצוקות, ואיימו לחרב את קירות הביטן, ופיגומים שהתנשאו מעל גובה הביטן ונשאו לוחות פרספקס שעליהם נחרטו שמות של ספרים. רק השמות של הספרים, בלי התוכן שלהם, קליפה חיצונית שקופה ונטולת תוכן ממשי. החלל העליון של הביטן היה החדר של טוסקה, ובו נשמע סאונד של שריקה של האריה המפורסמת מתוך המערכה השלישית בטוסקה, לוצ'וון לסטלה, שבה מריו קוורדוסי, האומן המאוהב בטוסקה, מחכה להוצאתו להורג בקסטלו די אנג'לו, סנט אנג'לו, סליחה. את השריקה לבקשת נוישטיין ביצע גדעון אופרת, ואני מניחה שאין צורך לפרש את המהלך הטריקסטרי של נוישטיין. לסיום החלק שלי, ביקשתי מגדעון שישרוק פעם נוספת את האריה הידועה, ולשמחתי הוא נענה מיד, וצילי הקליטה. והנה לפניכם, מקץ 26 שנה, השריקה המכילה בצליל את רישום הפעולה ועקבות הזיכרון של המפגש החשוב בין שני יוצרים גדולים, גדעון ויהושע. עכשיו בואו נראה שזה יעבוד. רגע, בבקשה.
תודה רבה. אסנת, עכשיו אנחנו מבינים למה התעקש שהסאונד יעבוד פה. היה נהדר. ניקולה. כן, לא, אני כל הרצאה, למרות שהיא קצרה, היא כל כך מציגה פן אחר אצל נוישם. ועכשיו we have ניקולה טרצי, הוא ידבר באנגלית, למרות שהוא יודע עברית קצת. ניקולה, I know you know. ניקולה הוא מנהל המרכז האמנות החשבית, CCA, המוכר לכולנו. לפני כן הוא היה ראש התוכנית ה-MFA בבצלאל, עורך של הפלאש ארט, מאוד מעורב באמנות הישראלית ובחיים הישראלים. והוא מדבר עכשיו כי הוא חייב לעשות בייביסיטר לילדה, נכון? ולכן הוא בא קצת באיחור, אילוצים של ישראלי לגמרי. אז קדימה ניקולה, thank you. Hi. Yes, I will speak. Thank you, Edith. Thank you all for coming. I'm sorry I will not speak in Hebrew. I hope you'll understand. And I was invited to speak about Neuenstein's art, but I think for me it was very important to understand the context. And I was told, I don't know if it's true or not, but that Gidon wrote this book without... that Gidon wrote this book without consulting in any way with the artist. And this was a truly fascinating anecdote that made me think a lot about how we work with artists and what's the relationship with living artists. I, in my job, only work with living artists because of the way I work. So I think I don't know if it has been said already, probably yes, but I want to stress it once again. I think there's something fascinating. I think it would be worth another book to be written. What does it mean to do an entire book about a living artist without talking to the artist, but talking to the works? I think this is sort of the conclusion which I make very quickly because I have only 20 minutes, but I think there's so much more to say. Aside from that, I wanted to focus on elements that are present in the work of Neuenstein, who I've known since 2008 when I was based in New York, and I'm based in Israel for a few years now, but we still try, despite the distance, to have a fruitful dialogue, which is possible with Neuenstein very much. So I wanted to focus on rust and dust. Beside the rhyme, I think these two elements came to me because I really was thinking what would be an angle that I could access in this context where there's a book that is so comprehensive. So I wanted to be very narrow. And by focusing on rust and dust, and the subtitle is Ruminations on the Practice of Joshua Neuenstein, I ended up focusing on maps. So this, I'm just presenting a quote from Neuenstein's gallerist in New York that championed his work, and she has a very specific and very interesting way of defining his maps. I will read. Neuenstein's maps are a measure of the individual's relationship to the world.
As the quintessential ontology, the maps are typography, turn into texture, turn back into typography. This is one example of his maps. This is an inverted map of Israel from 1993. It's an etching, and of course it has rust in it. I hope you can see the map. It's because it's inverted, so it's confusing. And just for you to, if you didn't notice, this was of course also, this image that I'm repeating is actually the artist himself, the, who you met via video at the beginning, making a map of Israel with the tape in the room of his studio in New York. I can recognize the floor. Okay. This is another example. It's a still map. Austria with echoes of northern borders from 1994. Despite the fact that Neustadt has been based in the United States for almost all his life, when it comes to maps, he's very much either in Europe or in the Middle East, which is interesting. I mean, he did a map also connected to United States, but it's very exceptional. Europe, of course, if we think about his birth place, Danzig, and how this place went through so many border definitions and languages transition and historical transformation, you understand that Neustadt himself was born into a territory that has had to redefine itself many times. Here I'm bringing another. Okay, this is going by itself. It's not me. Okay, sorry. Here I'm bringing another quote. It's actually by the artist himself, but it was included into a text that Arturo Schwarz wrote. I ended up bringing two individuals who are no longer alive, but I think they're so much with us in their legacy, so I think it's an interesting way to stress that. So Schwarz quotes Neustadt that says, "The figural gesture of charted areas entwines with the law of nature, which is, rust never sleeps. The relationships are never symmetrical. The surface geology and the battling societies create a doctrine of chances. The politics are equivalent to magnetic directions, instrumental vectors. In a single predicate, they act on multiple actions." And here I move to ash. So ash is, you know, when I said dust, I try not to speak to Neustadt about this lecture, but I couldn't resist to speak a bit with him, or maybe he really wanted to speak to me. He called me 2 days ago. I didn't pick up because I said I need to follow the doctrine. We should not speak to him for this event. I'm kidding, of course. So, of course, dust is ash. Ashes, they have been used, ash and soot, and we'll discover later what Neustadt says about the two. So this is one of his maps. This is at the museum in, it's a Seca in Salem. And from 96, and the second one, which I want to focus more because it was presented in Israel, maybe some of you have seen it, at the Herzliya Museum of Contemporary Art. It's a map of Bnei Brak, and if you read about this work, there were debates
when he was approached to do this exhibition, which was curated by Wendy Sharif, they were debating which city, and there were many options, and then they ended up with Bnei Brak, and it's it also comes with a chandelier, which is a recurring element in the work of Neuenstein, and a video. And I just want to use this image and really go back to the beginning of my contribution and to think what it means to write a book about an artist without consulting the artist. And I thought that his work over landscape, or his work in which he's trying to redefine or recreate, or are pretty similar. I think I spoke to Neuenstein when I understood about this method of Gideon, and he said he was very, he said amused, that's the word he used, which had a positive tone. And I think it, Neuenstein was positive because this is how he works very often. There are many works that Neuenstein has done in which you could feel he asked no permission. He went, he made actions that are in the reality, in the landscape, without asking permission. And when I say permission, I mean it, it's an epistemological position. So I think there's an interesting connection we can make between this and his work. And I want to end just with this quote of the artist, in which he speaks about the difference between soot and ash. Soot is an hysterical material, and ashes are like... Soot is an hysterical material, and ashes are like lead, an end product material. Soot is black, ashes are gray. Soot is hot, ashes are cold. Soot is gorgeous, ashes are less beautiful. Soot adheres to glass mirrors and other materials. Thank you. לפני גדעון יש לנו אומנית, היו פה שלל עוצרות ועוצרים, הדס חסיד, והסיבה שחשבנו שיהיה מעניין לשמוע אומן צעיר, הוא סוג של לנסות למתוח חוט בין, בין שני דורות או שלושה דורות, אני לא יודעת, אבל אומנים שממשיכים באיזשהו מקום את הדרך שלו, במודע או שלא במודע. והתערוכה שלך, כמה תערוכות, אני חושבת תערוכה שאתה בבית האומנים, המדרגות, עבודה, באמת הרישומים של הדס, אתם מי שמכיר, ואני מקווה שתראי כמה מהם מהדדים בהרבה מובנים את הרישומים, את המושגים המינימליסטיים האחרים של נוישטיין, וחשבנו שיהיה לנו מאוד חשוב להציג גם אותך, אז אני מודה לך הדס, ואני מזמינה אותך. לעוד הרצאונת קצרה. תודה רבה עידית, במיוחד על ההגדרה כאומן צעיר. לא, סבבה. אז אני רוצה להגיד שאני באמת נורא שמחה להיות כאן היום, ומרגש, ומודע לגדעון ולנוישטיין, ולאחידית כמובן על, על ההזמנה להיות חלק מהדבר הזה. אני אקרא מהכתב, כי אחרת אני לא שורדת את הסיטואציה הזאת, אז אני מקווה שזה יעבור בשלום.
אני מתחילה מסיפור קטן שגם עומד מאחורי השם שנתתי לדברים. בשמיני באפריל 2018 הגיעה לתיבת המייל שלי פנייה נרגשת וגם מרגשת שיהושע היה חתום עליה. הכותרת הייתה צמצום מושג יסוד. זה התחיל ככה. המקובלים מספרים כי הבורא ברא את הרצון לקבל, ליהנות, הנקרא נברא. כדי לתת לנברא אפשרות להגיע לשלמות, צמצם הבורא את עצמו, את אורו, וברא מדרגות ועולמות בצמצום אחר צמצום. ואז בפסקה חדשה, רבותיי וגבירותיי, זוהי פנייה אליכם מדור אחר וממאה אחרת, פנייה לבני דורכם להתאסף, להתחבר איתנו במקום שבו נוכל לסגשג. האמנות הרדוקטיביסטית, המינימליסטית והפוסט-מינימליסטית, אותה אמנות מותקפת שהפחיתו בערכה. לאחרונה בהקשר של תערוכה בולטת, כינה עוצר ישראלי את האמנות המופשטת, אמנות ללא תוכן. וליתר דיוק, וכאן מופיע ציטוט, הפשטה היא על אודות שום דבר. כדי להתקומם יחד כנגד הגדרות כאלו, אני פונה אליכם בקריאה לגיוס מיטב הכישרונות לשם קידום הצגתה של תערוכה קבוצתית שכותרתה אולי תערוכה על שום דבר ובכל זאת על משהו. ככלות הכל, אם המאה ה-20 בכלל תיזכר בעוד 1,000 שנים, יהיה זה בזכות ההפשטה. והמאה ה-21 חייבת לקיים את המורשת הזו. אני מפציר בכם להפנים ולחגוג את הרוח הנפלאה הזו וליצור פעולה של הפשטה. טוב, אני עוד אחזור למייל הזה בהמשך, אבל אני רוצה רגע מכאן לעבור לדברים עצמם. אז חשבתי מה להגיד, וחשבתי שאני צריכה לדבר על היחסים עם הרישום ועל הבחירה להתמקם בקצה המושגי שלו, שמביאה איתה בדרך כלל בעסקת חבילה כנראה גם את העיסוק בשפה. חשבתי גם לדבר על העיסוק בהגדרה של הרישום ועל הצורך הלא נגמר להמשיך ולהתווכח איתה. מצד שני יש גם את העניין של הוויתור ועניין ההתקשרות עם הנייר והיחסים שהעבודות מקיימות עם השמות שלהן והנטייה לדיאלקטיקה ולמסרים סותרים. בקיצור, יש לא מעט נקודות של השקה והזמן כזכור קצוב. החלטתי להפעיל את אותו מנגנון סינון שמפעיל אומן מהרצליה בביקור ראשון במוזיאון ענק בחול. מלבד התכנון המוקדם, כשכבר נמצאים במקום ולא יודעים לאן לרוץ קודם, לנסות רגע לתת לעין או ללב לכוון. כשהסתכלתי אחר כך על הדימויים שנזרקו באופן הזה לתיקייה במחשב, יכולתי להבחין די בקלות בשני צירים של עניין שמעסיקים אותי, מן הסתם גם בקונטקסט המינימליסטי. נקרא להם כאן לצורך העניין הרטוב והיבש. ואולי בעצם עדיף להגדיר את זה כציר אחד, שהרטוב והיבש הם שני הקצוות שלו. בו החלטתי לפתוח. אני מתחילה באופן לא מפתיע בנהר ירושלים. אולי כי זה הרטוב היבש או היבש הרטוב האולטימטיבי. נוישטיין ביחד עם ז'ורז'ט בליה וג'רר מרקס מקמו רמקולים בעמק צחיח באזור ירושלים, ובהם השמיעו צלילים של מים זורמים כמו ששמענו כבר. אני מצטטת כאן חלק מתוך הטקסט של ההצעה לעבודה שנתקלתי בו בכמה מקומות. פרויקט נער ירושלים הצעה. הצורך באלמנט רטוב בנוף הירושלמי קיים כצורך ממשי ובתת התודעה כאחד. הנביאים, מפות עתיקות והפולקלור של ירושלים מראים או מציינים נהר. משוררים וציירים בזמננו מבקים את היעדרו. שוב ושוב מדובר בנהר שהיה צריך להיות ואיננו. הגדרת החסר הזו, שהולכת הכי בגדול, גם באופן שבו נסחה את עצמה כטקסט, וגם בשאיפה שלה להתממש כחוויה, לא היה לה שום סיכוי שלא להפוך למיתוס, ואני ממש מקווה שנוישטיין יסלח לי על זה. אני קופצת כמעט 30 שנה, מאוחר יותר, לעבודה מסדרת יערות פולין, שבעיניי גם היא משחקת משחק אמביוולנטי עם נוף רטוב יבש. או יבש רטוב.
הצלקות האלה שנותרו מפעולת הגירוד או החפירה של מברשת פלדה בפני הנייר הופכות לטופוגרפיה, כששם העבודה מעיף לי באבחה את נקודת המבט כלפי מעלה ומכריח אותי לראות באבקת הנייר היבשה הזו נוף מושלג. כל זה כמובן בלבן על לבן. ועוד עבודה איקונית. בקטלוג DIY של תערוכת האוסף של מיכאל אדלר, שהתקיימה ב-2008 במוזיאון הרצליה, בהוראות הייצור של העבודה, בסעיפים ג' וד', מופיעות ההנחיות להתחמש במברשת צבע, לא לחשוש מחריגה אל מעבר לגבולות הנייר, ולחזור על הפעולה עד להבחנה שכושר הספיגה של הנייר הגיע לכדי מיצוי, ושדחייה של הצבע העודף החלה מתרחשת. משהו כאן היה צריך לעלות על גדותיו לפני שהתרוקן והתייבש. וזה מעביר אותי כמובן לעוד עבודה נוספת, שגם היא עולה על גדותיה, אבל באופן אחר. אני מביאה כאן את התיאור של העבודה מהספר של גדעון על נוישטיין, שלכבודו התכנסנו כאן הבוקר. ב-2012 הציג נוישטיין בתערוכת היחיד שלו במוזיאון ישראל, סרט וידאו צנוע המתעד טפטוף מי ברז לתוך גביע יין הניצב על צלחת בתוך כיור. אט אט נמהלים המים ביין, עד כי גוברים עליו וכובשים את הגביע עד תום. היין הפך למים. מכונת הציור הזו בכיור המטבח, או יפה יותר הניסוח של נוישטיין של מערכות כאלה כעבודות המבצעות את עצמן, מבצעת במהלך הוידאו תוך כדי גלישה של הנוזלים החוצה מן הכוס, מספר פעולות שאני רוצה לקרוא כל אחת מהן גם כמטאפורה. פעולה של ערבוב צבע, פעולה של דילול ופעולה של מחיקה. בחרתי להראות בהקשר הזה דווקא עבודה מוקדמת שלי שנקראת אורך חיים של טוש ירוק. אני מקווה שאפשר לראות, זו עבודה שמצטלמת לא טוב. אחרי זה נתקרב קצת, אז אולי אפשר יהיה יותר. אני מתארת. הלכתי עם הקו מצד אחד של הנייר לצידו השני. כשהגעתי לקצה, הסתובבתי, ירדתי שורה והלכתי שוב בחזרה. מהלוך ושוב נוצר קו מפותל שמתקדם וממלא לאיתו את שטח הדף. הרישום מתעד את מהלך ההתייבשות של הטוש. כשהדיו בטוש התייבש או עזל, הרישום הגיע לנקודת הסיום שלו. העבודה הזו הוצגה לראשונה ב-2008 בתערוכת יחיד שלי שנקראה שמן על בד. כאן אפשר לראות את המראה הכללי בגלריה. שם התערוכה נלקח מהעבודה הזאת שהוצגה בה. הבד הוא יריעה אחת ארוכה מאוד שקופלה על עצמה כך שיצרה קובייה. במהלך השבועות של התערוכה, בקבוק השמן שנטלה הפוך מעליה טפטף על הבד והכתים אותו. הכתם גם התפשט וגם נספג וחלחל כלפי מטה אל בין השכבות. הטפטוף של השמן על הבד היה איטי ונבע מחור סיכה שנוקב בפתח הבקבוק. התנועה שבה הבד מתקפל על עצמו דומה לתנועת ההלוך ושוב של הקו ברישום. שתי העבודות האלה היו מבחינתי כמו שני חלקים של שלם אחד, שהציע לחשוב על המונחים של התייבשות וספיגה, אולי ספיגת יתר, לא בהכרח כעל ניגודים. לצד שתי העבודות האלו, הוצג הרישום הזה שבו העתקתי בעפרונות צבעוניים את תלוש המשכורת שלי. אני אומר כאן רק במאמר מוסגר שזאת עבודה שפתחה מאז ערוץ עשייה נוסף של רישומי העתקה. בהקשר המקורי של התערוכה חשבתי עליה כעל עבודה שמנסה להחזיק ערכים של יבש ורטוב ביחד, גם ביחס לתוכן שהיא מציגה וגם ביחס לאופי הרישום.
במאמר של דליה מנור, המקום של נוישטיין, שפורסם בערב רב ומבוצס על הרצאה שדליה נתנה כאן במסגרת הסדרה בחירת האוצר, נתקלתי בביטוי שחיבר בין שתי מילים. הביטוי היה ההפשטה המצמצמת, כשדליה ציטטה בהקשר הזה את רונית צורק. עם כל אחת מהמילים האלו, גם הפשטה וגם צמצום, יש לי מערכות יחסים. הן עבורי כלי עבודה בסטודיו, ונראה גם שעם השנים המחויבות שלי אליהן הולכת וגדלה. החיבור הכביכול אגבי או כמעט מובן מאליו ביניהם, גם אם בהקשר נתון, היה בשבילי בכל זאת רגע של הפתעה שהביא לעצירה ולהרהור. לפי ויקיפדיה, הפשטה היא פעולה מחשבתית הכוללת הגדרה ושימוש במושג חדש שמבטא מכנה משותף של מושגים קיימים. ההפשטה מאפשרת להתייחס לעניין מסוים בהקשר עצוי ותוך התעלמות מתכונות הפרטים שאינן רלוונטיות להקשר. לדוגמה, המושג אדם הוא הפשטה של הרבה סוגים של בני אדם, נשים, גברים, נוצרים, מוסלמים וכו'. נדמה לי שדווקא הדוגמה הפשוטה הזו מדגימה לא רע מה שגרם לי לעצור. כי אם דבר מה הוא כלי להגדרת מכנה משותף, הרי שככל שהוא מבקש לצמצם, הוא מבקש גם לבצע הכללה ובכך לתפוס ריבוי. ככל שמתרחש בו צמצום, מגולמת בו אם כך גם הרחבה. אם גם משחקים קצת עם השורש המילולי, מגיעים די מהר למילה התפשטות, ששתי משמעויות שלה קופצות מיד לראש. התפשטות במובן של הסרת הבגדים והישארות עירום, משמעות שיש בה מן הסתם מן ההפחתה, אבל גם התפשטות במובן של expansion והתרחבות. אז הפשטה היא הפשטה וצמצום הוא צמצום. ולגבי פעולת ההפשטה, אני מעדיפה לחשוב אותה כפעולה ששואפת להחזיק במקל משני קצותיו, לאחוז בו זמנית גם באיכות של צמצום וגם באיכות של הרחבה. טוב, עוד קצת. בגיליון כתב העת של המדרשה, לצד שם העבודה, צו יווני, הופיע גם תיאור הפעולה. שישה גיליונות נייר מקופלים, עד שאי אפשר לקפל יותר. רציתי להסב כאן את תשומת הלב ליופי שבו. בהנחה שהיום כבר כולנו מבינים שהתיאור היבש של הפעולה הוא אף פעם לא רק תיאור יבש של פעולה. לקראת סיום אני אעבור מהעבודה הלקונית והיפה הזו לעבודה שלי בשם מדרגות שהצגתי ב-2017 בתערוכת יחיד שנקראה רכבות רפאים בבית האומנים בירושלים. עבודה שניסתה גם היא בדרכה להעלות את שאלת האפשרות לזוז ולהתקדם במרחב. גם כאן הנייר נשאר לבדו. הוא המבצע את התנועה של הקו והוא היוצר דימוי. הנייר חוזר ומבצע את אותה תנועת הליכה מצד לצד שהתקיימה ברישום מטוש ובבד. כשהוא מגיע לקצה מתבצע הקיפול. אבל אז, במקום ללכת את מלוא המרחק חזרה לנקודת המוצא, בכל פעם שהוא חוזר, הוא עוצר ומתקפל במרחק מסוים מהקיפול הקודם. השיטה הזאת מייצרת מדרגות. או יותר נכון להגיד מבנה של מדרגות. כי מהיותן עשויות נייר, הסיכוי של המדרגות האלו לצבור גובה נועד מראש לכישלון. העבודה הזו שהקמתה חייבה מרחק רב של הליכה הלוך ושוב, מבקשת לעלות בנוכחות שלה איזושהי שלילה של תנועה. אם כך, הדף הריק הולך הלוך וחזור, מתקיים יחס הפוך בין המרחק שהוא צריך ללכת לבין הגובה שהוא מסוגל לצבור, ודבר אחרון, כמו בצו יווני, גם כאן יש מהלך שמדגים התכווצות תוך התקדמות. ככל שהתקיימה עלייה, התקיימה גם הפחתה. עומק כל מדרגה היה קטן במילימטר מעומק המדרגה שקדמה לה, כך שהצטברה גם התמעטות. בין מדרגה למדרגה, העין לא יכלה להבחין בהבדל, אבל מי שהיה משווה בין המדרגה הראשונה לאחרונה, היה נוכח שמידת העומק של האחרונה פחתה ב-50%, כמעט. ا
לסיום, אני מביאה את התשובה שלי לפנייה של יהושע באותו מייל מ-2018. היי יהושע, תערוכה על שום דבר ובכל זאת על משהו היא כותרת מקסימה. בשבילי היא מליבה ויכולה להניע לפעולה. אני לא בטוחה שאני קוראת את אודות שום דבר כאלבון. האם השום דבר אינו הנוכחות המשמעותית ההיא שממנה נגזרים הצורה והצבע של כל מה שישנו? עבורי בכל מקרה איזשהו שום דבר הוא נקודת מוצא ראויה, וממילא הפינה שמתוכה ובתוכה אני נידונה לפעול. על כל פנים, רוח הפנייה שלך העלתה את המחשבה שאולי זה זמן נכון לקחת צעד נוסף בהקצנה של איזשהו מהלך רדוקטיבי מתוך התנגדות לרעש ולעודף. זה היה ב-2018. היום כבר לא נעים להגיד את זה אפילו. סקרנית, ואשמח לשמוע יותר על הדברים שנאמרו או נכתבו על ידי אותו עוצר ועל ההקשר שבו התקיימו. להשתמע הדס. ממש לסיום, אני אגיד שהדברים האלה כאמור הוחלפו לפני 3.5 שנים, והיום ובהסתכלות ממרחק של זמן נוסף שעבר, אני יכולה להגיד שמתעוררת בי גם לא מעט קנאה. קנאה בנוישטיין על האלבון הזה שאותו ביטלתי אז כל כך בקלות. וקנאה גם בצורך שלו להתקומם ובנכונות שלו לצאת לקרב. זכר לימים שבהם עוד היה ברור מי נגד מי. ואולי אני מדברת בעצם על הטמפרמנט הזה שמביא איתו כזה שפע של עשייה, גם עם כזו שעניינה רדוקציה. כי אצלי, אם כבר מצמצמים, יש יותר אלימה בין הצמצום כפרקטיקה בעבודה לבין התחושה שאיתה אני מתהלכת ופועלת בעולם. אבל זה בסדר, כאומנים אנחנו נידונים לקנא לא מעט. תודה. לא, אל תעברי, תחזרי, תחזרי מהר. אוקיי. גבירותיי רבותיי היקרות והיקרים, כפי שחלקכם מכירים, אני אדם שנוטה להתרגשויות. אבל היום אני מתרגש במיוחד, לא בגלל האירוע לכבוד הספר, אלא קודם כל בגלל נוכחותו של יונה פישר פה באולם. אני ויונה לא חברים, לא בדיז, אף פעם. אנחנו בדורות שונים ותמיד I looked up at him. ועל זה שהוא שומר לאורך תקופה כה ארוכה על זיק כה חי של תשוקה לאמנות, של יכולת לבוא לאיזה סימפוזיון ארוך פה ביום שישי, אני נפעם מהמקום של מי שקצת יותר צעירים, כי כבר זקן כשלעצמו, מאבד את התשוקה. ומבחינתי זו, התשוקה שלך, יונה, היא מופת בשבילי. תודה רבה לך. ואני גם נרגש פה לראות את שרה ברייטברג, סמל, תשמעו, זכויותיה כל כך רבות וכל כך גדולות, ואני יודע גם כמה דברים עליה שהפעימו אותי מאוד בשנים האחרונות, ואני יודע שנוכחותה פה, כמו נוכחותו של אמנון ברזל באולם, זה נוכחות של 50 שנות מודרניזם ישראלי. באולם הזה יש לכם את הזכות לשבת עם באמת כמה מהחשובים ביותר שבעוצרים שפעלו פה, וקידמו את ההיסטוריה של האומנות הישראלית. הייתי חייב להתחיל ולהגיד את זה, כי אי אפשר לדבר ככה על נוישטיין בלי לתת לכם את הכבוד הזה. עכשיו, גורלו של מרצה האחרון הוא שאין לו כבר מה לומר, כי כל מה שהוא רצה לומר נאמר על ידי אחרים וקודמיי. לכן תסלחו לי אם כל מה שאני אגיד ואומר, תגידו, כבר שמענו את זה לפני 20 דקות וחצי שעה וכיוצא בזה. אז אתם רואים את העבודה שכבר פגשתם פה בשם המכחול הטעון של גוסטב קורבה.
עבודה שנוצרה בסטודיו של נוישטיין ברחוב המנדב 5 באבו תור ב-1970. אני חייב להוסיף עוד משהו בסוגריים שלא תכננתי להגיד, אבל אחרי הנאום של נוישטיין המפרגן בפתיחה אני חייב להגיד, נוישטיין גידל אותי מבחינה רוחנית. שם בעמינדב 5, אני היום מתגורר מעבר לפינה, אבל אני הייתי הולך ממרכז העיר אליו כתלמיד אל רב. אני לראשונה שמעתי שמות כמו מרסל דושן ורוברט פינקוס וויטן וקסיר, כל השיח של האומנות המודרניסטית האמריקאית העכשווית, המושגית, נפתחתי אליו לראשונה שם אצלו בבית. ומבחינה זאת הקשר הוא קשר באמת עמוק שנים. נוישטיין אמר כמה שהוא למד ממני, הוא לא למד ממני כלום, אני למדתי ממנו. עכשיו, העבודה הזאת מ-1970 כאמור שנעשתה בסטודיו, הייתה ראשונה מסדרה של חמישה ביצועים, אחד ב-1975, בוורצ'סטר מיוזיאום במסצ'וסטס, תערוכה של שלושה אומנים ישראלים, גרוס, מיכאל גרוס, קופרמן ונוישטיין. זה הוצג שם, זה הוצג ב-1977, בתערוכה של שרה עצרה, הרטרוספקטיבה לנוישטיין. זה לא היה ביטור רטרוספקטיבה, אבל kind of רטרוספקטיבה, מוזיאון תל אביב. היא הוצגה עוד פעם ב-2010, בתערוכת האוסף, תצוגת האוסף של מוזיאון ישראל. כלומר, זאת תצוגה, זאת תערוכה נודדת, תצוגה נודדת. והמילה הזאת, כפי שאתם מבינים, חשובה בעניין הנוישטייני, וחשובה גם לדברים שאני רוצה להגיד. אתם רואים פה סקיצה ראשונית ראשונית של העבודה, סקיצה של נייר על נייר, עוד שהעבודה נעשתה, כאשר על פרטיה אנחנו נעמוד בהמשך, אם כי כבר קראתם את הוראות הביצוע ומשהו פה אני לא יכול לחדש לכם. אבל כמו שאתם מבינים, המכחול הטעון של גוסטב קורבה, אתם אומרים רגע אחד, מה היה טעון המכחול שלו? הרי גוסטב קורבה לא נטף, לא זלג כמו העבודה הקודמת שראינו של נוישטיין, נכון? גם המכחול שלו לא היה פעולתי כזה, כמו הפעולת ההשחרה, שנוישטיין משחיר את הנייר ומשאיר את השוליים שם עם שיירי הצבע. למרות שהמכחול של קורבה היה די דשן יחסית, כריאליסט, הוא רצה גם את החספוס של המגע. אבל זה לא הטעון או המטען או הטענה שמעניינים את נוישטיין כשהוא אומר המכחול הטעון של גוסטב קורבה, כי בעבורו גוסטב קורבה הוא מי שב-1855, השנה שהוא מצייר את הציור הזה, הסטודיו של האומן, הוא מי שמגדיר ומנסח לראשונה את המושג ריאליזם, כי תערוכה של רפיזה, שכן לאחר שהציור נדחה תערוכת הז'ורי הגדולה. כאשר הטענה היא האנטי נוישטיינית, או נוישטיין כנגדה, כן? היא כלומר קורבה רואה את האומנות כתמונה של העולם, אוקיי? תמונה של העולם. משה ויטקנשטיין ראה את השפה, ויטקנשטיין התווכח עם הרעיון של ויטקנשטיין המוקדם, של השפה כתמונה של העולם. מילה כיסא כתמונה של המילה כיסא. נוישטיין לא מקבל את המושג התמונה הזה. תמונה שיכולים לראות, כן, זו תמונה חברתית ותמונה טבע, החברה, הפוליטיקאים הצרפתיים מצד שמאל, אנשי הרוח הצרפתיים מצד ימין, הטבע שמשתקף אפילו מבעד לקירות של הסטודיו, תמונה של העולם. נוישטיין, כן, מסרב להבחנה הזאת, כי הוא רוצה לראות את האומנות כמערך יותר אוטונומי, אוקיי, שמשמעותו מוגדרת על ידי כלליו ופעולותיו שלו עצמו ותהליך היצירה שלו עצמו. לכן הקשר שלו עם קורבה, יותר משהו, הוא מכחול טעון, זה עם טענה, טעון מלשון טענה. והאומנות של נוישטיין פה, שאתם ראיתם אותו בהתחלה, ותכף נחזור אליה, אל אותו המכחול הטעון של גוסטב קורבה, אומנות כנגד אומנות, השקפה כנגד השקפה, אידיאולוגיה אומנותית כנגד האידיאולוגיה הריאליסטית, העקרונית. אבל זה לא המקרה היחידי שנוישטיין מדבר עם גוסטב קורבה, כי אנחנו יודעים שהציור הזה של קורבה מ-1854, שבו קורבה מטייל במנופי מונפליה ורואה את הפטרון שלו ואת המשרת שלו, שקדים קידה לאומן, כן, שימו לב לאומן היממות, שרק אגב לאומן, רק לאומן יש צל, רק האומן יכול, כן, לחסום את השמש.
נוישטיין, כן, ב-1972, באותו עמינדב 5, כן, שם בחצר, מצטלם עם סטיבן, חברו ההיפי באותה תקופה, היום הוא נראה קצת ספר אחרת, כן, אבל נוישטיין עם אותה, אחד מאותם מקלות, כי אנחנו יודעים, שמענו את המקור של הענפים האלה, כן, ולימים יקראו לעבודה הזאת, יהיו לכל מיני שמות, אבל בין השאר, בונז'ור מסיאר נוישטיין. לעבודה של קורבה שנקראת הפגישה קוראים גם מונז'ור מסיאר קורבה, כן, מונז'ור מסיאר קורבה, כן, אבל נוישטיין שמצטלם ככה הוא לא עושה מעשה קורבה של בוז לבורגנים, כן, של הצהרת אוונגרד, אלא הוא פה מדבר יותר, מתדבר יותר עם האידאה של היהודי הנודד, עם מקל הנדודים. יאמר שבספרה מפורסם של לינדה נוקלין, ריאליזם, היא מדברת על ציור הפגישה של של קורבה בהקשר לציור עממי ישן של היהודי הנודד, אוקיי? ואנחנו נראה שיש עניין פה בנדודים האלה, אוקיי? כלומר, עדיין אנחנו לא ברורים את הקשר בין קורבה וריאליזם, אנטי-ריאליזם ונדודים, אבל כל העניינים האלה התבהרו תוך דקות ספורות. נוישטיין יש עניין לא רק עם קורבה כקורבה, כן, אני יודע הריאליסטית בכלל, גם בגלגוליה הברביזונים, 1857, המקוששות של ז'אן פרנסואה מילה, כן, או אפילו עד הרמות החציר של קלוד מונה מ-1891, כלומר, עם כל התפיסה הזאת של ריאליזם, חיי הכפר, כן, ייצוג חיי הכפר, כן, המחויבות האומנותית הריאליסטית כמחויבות סוציאליסטית, שנוישטיין במובן מסוים יהיה שותף למחויבות, אבל לא בכלים האלה של ייצוג עולם, של האומנות כתמונת עולם. כי כנגדה, כנגד הרמות החציר והרמות והכישוש של החציר שם, כמובן ה-14 הרמות החציר, הקש, אנחנו זוכרים מ-1970 את הארוחה, מהסלון הסתיו בלנה רובינשטיין, שבסודרים שמענו בגריד, כן, אני יודע לא על צלילי מסוק, אלא על צלילי מכוניות חולפות, מסעיות חולפות, ואני לא יודע מדוע הגעת למסוק, אבל שתהי בריאה, אולי את יודעת משהו שאני לא יודע. אוקיי. ההקלטות אגב ישנן בעין כרם, של ג'רי מרקס, וכמובן הפסאודו כבישים האלה, שני הגלילי האספלט האלה, שמחזירים אותנו אל דרך, כן? אבל הקש שאנחנו רואים פה הוא זיכרון של נוף, אוקיי? זאת אומרת, עברה מכונית בכביש, ואנחנו יודעים גם איפה זה, באזור לטרון שם, שם רואים לפעמים את הערימות הללו מסודרות. עברה מכונית מהר, כן, הנוסע נוישטיין זוכר את הערימות הללו, ומנסח אותם מחדש בכלים מינימליסטיים של גריד, כן, כאיזשהו זיכרון, מזמין אותנו לשחזר בזיכרוננו איזשהו מהלך דרך מסוים, והמילה דרך ונסיעה ונדודים יתחברו פה יותר ויותר ובפחות מאולצות ממה שאני מקווה. עוד אני רוצה להזכיר שהנטיפה, הזליגה המסוימת שנראית פה בעבודה על עבודה שאוחרת יותר, שנעשתה בשנות ה-70 המאוחרות יותר על עבודת הקש מלנה רובינשטיין, פה הצבע הצהוב של החיטה או של השדה, כן, נוטף נטיפה שמבחינת נוישטיין זה גם דיאלוג מקביל ושייך עם ההפשטה הלירית הישראלית, אוקיי, של זריצקי, שטרייכמן וסטימצקי וחבריהם, כן, שמבחינת זאת גם ההפשטה הלירית הישראלית עדיין לא השתחררה מתמונת הנוף. אנחנו יודעים כמה המוטיב של מבט מן החלון, כן, הוא מוטיב יסוד בהפשטה הלירית הישראלית. וכשהוא בא לבקר את תמונת העולם של השדות והחציר והריאליזם וכך הלאה, הוא גם מכניס פנימה, כן, איזשהו קומנט קטן, כן, להפשטה הלירית הישראלית. אבל נוישטיין יש לו דיאלוגים עם הרבה אומנים, לא רק עם קורבה, כן? יש לו דיאלוג פה עם אסוציאטיבי, צורני, מונדריאן, יש לו דיאלוג אלה זה עבודות בשנות ה-77 עד 80, כן? עם כמובן מלביץ', הריבוע השחור של מלביץ', יש לו, כן, דיאלוג עם עבודות, כן, עם פרנק סטלה של הפסי הרוחב. איפה הדס יושבת? זה גם העניין הזה שלך שם,
חיכיתי שתראי את העבודה הזאת, כן, מתבקש, כן. אבל אם אני חוזר רגע אחורנית, מה עושה נוישטיין בעבודות האלה אם כשהוא מדיין עם אבות ההפשטה המודרנית? הוא לוקח נייר, גיליון שלם, אוקיי? צד אחד ספרי, כן, אקרילי שחור, כן? צד שני צבעוניות מופשטת בגוונים שונים, ואז הוא מקפל את הנייר הזה לארבע, אוקיי? וקיבלנו את הפינה המסוימת הזאת, ואז הוא קורע את השוליים. הוא הלך מהציור, הציור השלם, הומר לטובת השוליים של הציור, שזה מהלך מודרניסטי ידוע, ללכת אל השוליים מבחינת השטחה, ללכת אל הקיר, לוותר על העומק הפרספקטיבי הריאליסטי, אוקיי? ציור שטוח, דו-ממדי, הוא פותח רק את השוליים, והעבודה הופכת לעבודת השוליים של הצורה, כמו המונדריאנית הזאת, כאשר אנחנו מוזמנים בעצם לא להביט ולהתענג עליו. יש לה ערך אסתטי מענג לעבודה הזאת, אבל עבודה לעומקה תובעת מאיתנו לשחזר בהכרתנו, לעשות מסע רגרסיבי, אחורנית, לעבור ממבט אמפירי, ממבט חושי אל נוף, אל ייצוג של נוף כזה או אחר, או ייצוג של הפשטה כזו או אחרת, אל זיכרון המהלך שברא את הציור. כן, אנחנו אמורים, כן, הוא קיפל, הוא קרא, הוא פתח. או במקרה הזה של מלביץ', כן, ההומש למלביץ', הציור היה פה, בתנוחה של מלבנית מקבילה לרצפה, הוא עובר אל הקיר מלמעלה כאשר פינתו נקטמה, אוקיי, והוא סט. היה פה מהלך של, היה פה נדודים של נייר. כמו שהנייר קודם אצל מונדריאן נדד אל הקיפולים שלו, פה הוא נודד אל הקיר, אל הפינה מנגד, ומוסט ימינה כלפי מעלה, מהדהד כאשר המקום א' מהדהד את מקום ב', או מקום ב' מהדהד את מקום א', ואנחנו נדרשים בהכרתנו לעבור שוב, לעבור מראייה להכרה, ומראייה לזיכרון, זיכרון של מהלך, זיכרון של נדודים, אני אחזור על זה אלף פעמים. אותו דבר עם המקרה של סטלה, כן, אנחנו אמורים, כן, להבין את המהלך, לא להגיד, אוי יופי, פרבים מקבילים, אלא רק כשאנחנו מבינים שנצבע נייר, והתחילה פעולה של קריאה, פעולת הקריאה כשלעצמה ניתנת להבנה מטאפורית, אבל היא מסוכנת, אז אנחנו לא ניכנס למלודרמה האקספרסיוניסטית הזאת, היו כאלה שהגיעו עד אבל, עד קריאה, אבל ודאי המהלך הזה, התנועה שראינו אצל הדס חסיד גם בעבודה, יש פה הליכה לאורך ולרוחב ושיבה, יש פה תנועת זיכרון. אוקיי. ב-1970 נוישטיין יוצר את העבודה הזאת שבאוסף מוזיאון ישראל, אני מבין שיונה אתה רכשת אותה, כן, שנקראת הדלת של ויטקנשטיין. אוקיי? עכשיו ויטקנשטיין, לנושטיין יש עניין גדול מויטקנשטיין, ואמרנו תמונת עולה, השפה כתמונת עולה, השפה כמייצגת את עצמה, כן? כלומר, השפה שהפונקציה הלשונית היא משמעותה, ולא עם זה היא מראה את המיוצג, את המסומן. זה עניין פילוסופי לשוני שלא לא, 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 לא ניכנס עכשיו, ולא אומרת שהוא מאוד רלוונטי ומאוד חשוב להבנת נוישטיין. אבל נוישטיין פה מתייחס לויטקנשטיין, הארכיטקט החובב, שתכנן דירה לאחותו, אוקיי? ושם בנה בין השאר, ייצב את החלונות ואת הדלתות. ונוישטיין פותח לנו דלת. עכשיו, כל הרעיון הוא, כן, הדלת למעלה, למין הפשטה לירית כזאת של נוף של שדה. אוקיי? הפשטה לירית של נוף של שדה. ההדהוד של קורבה קיים פה, עם אירוניה גדולה, כי נוישטיין שפותח לנו כאילו דלת, הרי לא מוכן לקבל את הרעיון של to look through the painting, אלא to look at the painting. כן? הציור איננו חלון, הציור איננו דלת, אומר לנו נוישטיין, ובמקום זה מציע לנו נייר, ציור, גזירה, הפרדה, היפוך, כן? ויצירת איזה מערך חדש שאנחנו עומדים מולו ואמורים לנסות לשחזר בדמיותינו הרגרסיבי, אחורנית, את מהלך הבנייה של הדבר הזה, שהוא תחליף לתמונת הנוף שמתגלה באמצעות פתיחת הדלת. או העבודה הזאת, חשובה מאוד, שקראת Acceleration, האצה, אוקיי, שהוצגה בארצות הברית, שבה שוב נייר, ציור של יחידת שדה או ערמה או חבילת קש שנגזר, אוקיי, נגזר, מתהפך בחלקו
חלקו מתהפך ומורחק במרחקים שונים כהאצה, כהגברת מהירות. אוקיי, אנחנו על הכביש כל הזמן, אנחנו על הדרך כל הזמן, אנחנו מתקדמים כל הזמן, כפי שאכן בעבודה הזאת כבר היה את העניין הזה של ההאצה. אוקיי, כל זה מאותה תקופה, העבודה האחרונה שראיתם של ההאצה היא מ-71, זה מ-1970. כלומר, אנחנו כל הזמן עוסקים בעבודות של זיכרון, של הליכה או תנועה מכונית או מסוק, אם תרצו, כן, והפיכת נוף נתון לזיכרון הכרתי, מושגי של נוף. הסוגיה היא סוגיית הקשר או אי הקשר בין אומנות לבין עולם, אגיד בפעם הרביעית. ולכן בעבודות של נוישטיין מ-72, 73, כן, הוא מצלם את עצמו כמי שמנסה להגיע. החיים, נוישטיין, כן, האומנות על הקיר, המסגרת, כן, חוצצת בין השתיים. האם אומנות נוגעת בחיים? האם החיים נוגעים באומנות? האם האומן יכול להביא את החיים אל תוך היצירה, לעבור את המסגרת של האומנות? כן? התשובה של נוישטיין ברור שמבחינתו שלא. וכשהוא מציג במושג פלוס אינפורמציה, תערוכת מופת שיונה פישר עצר ב-1971, או תערוכה האומנית המושגית הראשונה בארץ, כן? נוישטיין מצלם, זה רק חלק. יש צילום, יש את הצד האחורי של הצילום, יש את אחורי הצילום, זה חדר השירותים של המוזיאון, יש מאחורי חדר הצילומים, כן, השירותים, את החלל פנימי של המוזיאון, וכך הלאה הלאה יש תיעוד עד היציאה מחוץ למוזיאון. כלומר, כשאנחנו מביטים בציור, במבחר הצילומים האלה, אנחנו נמצאים באיזשהו מהלך הדרגתי, באיזשהו נדודים הדרגתיים, באיזושהי צעידה הדרגתית אחורנית, מן היצירה אל החיים, אל העולם שמחוץ לעבודה. ב-72 יהיה אותו דבר, אם כי באמצעים אחרים, ב-White Chapel Gallery, כן, תערוכה של 8 אומנים ישראלים מאוד מאוד חשובים, נוישטיין מצלם בהדרגה, מצלם צילום, לוקח את הצילום, צועד צעדים אחורנית לחדר הסמוך, מציב את הצילום, מצלם את החדר האחר עם הצילום, לוקח את הצילום החדש, לוקח כל הזמן הצילום, מצלם את עצמו עוד ועוד אחורנית עד היציאה החוצה אל הרחוב הסמוך בווייט שפל. כלומר, כל העניין הוא איך האומנות, כל הזמן עניין את הקורבה הזה. האם האומנות היא תמונה של החיים, כן, של החיים, של העולם? התשובה היא לא. המהלך, התהליך, הזיכרון, הרגרסיה. אוקיי, התחילה ההרצאה. המכחול הטעון של גוסטב קורבה. שלב ראשון. נוישטיין צובע במכחול, במברשת, נייר, 90 גובה, 1.30 מטר רוחב. אוקיי? ככה זה היה על כל פנים, הוצג במוזיאון ישראל. הצביעה היא לא צביעה רכה, היא צביעה פעולתית. kind of action painting, כן, שמספיג את הנייר, אמרנו, ואתם שמים לב שהשוליים שלו יוצאות החוצה מחוץ לנייר. בשלב שני, נוישטיין מסיר את הנייר. כן, יש פה, תראו, פעולה, אוקיי? יש פה פעולה. הציור לא נגמר במעשה הציור, אלא הוא תחילתו, הציור הוא תחילתה של פעולה, של הזזה, של התקה, אוקיי? של מחיקה, של הכחשה, אוקיי? הציור הוסר, נשארו רק השוליים שלו, שהם זיכרון חזותי של ציור נעדר, אוקיי? בשלב הבא, נלקח הציור שעדיין הצבע שלו רטוב, הצבע שלו עדיין טרי, אוקיי? ומקפלים אותו, כן, הנומן מקפל אותו, כך וכך קיפולים, ועם אותם נייר דבק, שאתם רואים את שני הסימנים משני הצדדים ההוריזונטליים, הוא עכשיו יצמיד את הנייר המקופל, כן, עם הצבע הטרי, וזאת וריאציה יותר מאוחרת ב-77, 73, אני לא זוכר, 74, כן, והצבע אינזל, אינטוף כלפי מטה. כלומר, מה שקרה הוא, שבשלב ראשון הציור הוא קש, הוא שר,
כן? זה שלב שני, בקיפול שלו, כשהוא פה מקופל, הציור הוא ציור מוסתר. הציור הוא ציור מאוחסן. הציור הוא ציור גנוז. הציור הוא ציור, כן, מאורכב, מלשון ארכיבאות, כן? הסוד של הציור הוא בתוך, הוא לא נתן לנו, כן? הוא נפלט החוצה בזליגה, אבל רק בחלקו. כי הציור הוא, כאמור, מעשה התתבוננות בציור הוא חשיפת הארכיון, הוא חשיפת המחסן, הוא חשיפת הסוד. וחשיפת הסוד זה צורך שלכם כצופים, שלנו כצופים, היא פעולה, זאת אומרת, הציור הוא הזמנה לפעולה הכרתית שלנו, שהיא פעולה כהיסטוריונים. אנחנו עושים פעולה של היסטוריונים, משלימים את פעולת ההיסטוריה של נוישטיין עצמו עשה. נוישטיין הזכיר את הפרופסור שלו מהאוניברסיטה, פרופסור הנס קון, שהיה פרופסור דגול והומניסט דגול עוד יותר, עם ביקורת גדולה מאוד אגב, היה אנטי ציוני גדול, ניסה להשפיע על יהושע ב-64 לא לעלות לארץ. אבל הוא קיבל מיהושע, יהושע קיבל ממנו את התודעה של ההיסטוריה, תודעת ההיסטוריה כמחויבות מוסרית, אוקיי? וכשנוישטיין עושה את העבודות שלנו והופך אותנו להיסטוריונים, הוא תובע מאיתנו לשחזר אחורנית מהלכים, אבל מהלכים של מה? מהלכים של החבאה, מהלכים של הסתתרות, מהלכים של נדודים, מהלכים של פליטות, מהלך של פליט. נוישטיין נולד ב-1940 בדנציג, ועד 48 עם המשפחה שלו נדד במזרח אירופה במחבואים שונים ובמפלטים שונים עד שניו יורק הפכה לבית, אוקיי? והציור והאומנות שלו כל כולם עניינם, כן? קודם כל להעביר אותנו להכרה, הרי מה עושה נהר ירושלים ב-1970? במקום לראות את הנהר, אנחנו מדמיינים בהכרה את פכפוך המים של הנהר, כן? הנהר הפך מנתון של טבע לנתון של הכרה, אוקיי? שוב, משוחזר בהכרתנו. והנה, אנחנו רואים את נוישטיין בפעולה, כי האומנות הנוישטיינית היא אומנות עם אומנות פעולתית במובן לא של לעשות את הפעולה כמו שעושה ג'קסון פולוק, אלא האומן פועל ואנחנו פועלים לאחר הציור ועם הציור, אוקיי? וכשהוא ב-74 נגיד בתערוכת רישום מעל ומעבר, שתערוכה הייתה מאוד מאוד חשובה להבנת התרומה של הרישום הישראלי המודרניסטי, וליהושע היה בתפקיד מאוד מאוד מרכזי, כל האקט, התרומה הרישומית של נוישטיין הייתה בדיוק בכיוון לזה שאני מדבר. כי היה פה, אתם יודעים, קודם כל היה נייר מקופל באורך ורטיקלי. על הנייר הוורטיקלי המקופל נעשה ציור של מלבן, של מנהד, של חבילת קש. כי כל הזמן יש את הוויכוח עם קורבה, כל הזמן. ואז האקט, רגע האקט, נפתח הנייר. אוקיי? והצורה מתחילה לנדוד, להתפרק ולנדוד, כי מהלך הנדודים כמהלך הפליטות, כן, הוא לא מהלך אחדותי, הוא מהלך של התפזרות, הוא מהלך של פרגמנטציה, כן? וכך אותו דבר עם העבודה הזאת ב-1977, אוקיי? אתם יודעים, אתם כבר יכולים להבין מי העבודה הזאת הייתה. שמה במלואה נקטמו, כן? קופלה, עוברה לפינה הזאת, כן? אנחנו צריכים לפעול ולשחזר אחורנית, לשחזר אחורנית. הסיפור הזה, אני מגיע לסוף, הסיפור הזה של התביעה המוסרית של נוישטיין, ביסוד העבודה שלו, התביעה שלנו להיות היסטוריונים, לא לשכוח ולעבור תמיד, תמיד לחבר חושים להכרה, לתרגם חושים להכרה, הכרה שזוכרת, הכרה שמשחזרת, הכרה שלא שוכחת, הכרה שזוכרת נדודים, אוקיי? הכרה מסתתרת, הכרה חושפת הסתרה, או גואלת מהסתרה, או משחררת מסתור. כל המהלך הזה מגיע לסיאו, מעורר השתאות לפני, ב-2018 כמדומני, כשתערוכת האוסף, העבודה הזאת הייתה תלויה ב, אתם רואים פה זה מ-2010, בתצוגת האוסף ב-2010, מוזיאון ישראל. ב-2018 החליט המוזיאון, איתי מנדלסון, הצוות, כן? להחליף את התצוגה.
עכשיו אי אפשר להוריד את העבודה הזאת מהקיר. זה עבודה שנעשית על הקיר. אז מה עשה המוזיאון? בנה קיר גבס, ועבודה ברגע זה היא מוסתרת. עבודה מוסתרת מאחורי קיר גבס שעליו תלוי משהו אחר. לטעמי, העבודה הגיעה לסיעה פה. כלומר, העבודה חזרה למסתור מאחורי הקיר, כמו הפליטים היהודיים שהתחבאו בזמן השואה מאחורי הקירות. אוקיי? אוקיי. ומבחינה זאת גם חשוב לי אולי, בלי להפריז, הקשר לעבודה, עבודת ההסתר הראשונה מ-1916, שעשה מרסל דושן, כאשר הוא יחביא בתוך הסלילה של החוץ שפגט הזה, משהו שאף אחד לא יודע מהו. אוקיי? וסגר את זה ונעל את זה. זה נקרא עבודה עם רשרוש, אפרופו צלילים, כן? עבודה עם צליל של רעש. אבל זה של האמנות כסוד, כהסתר, כמסתור, כמחבוא, אוקיי? המסורת המושגית הדושנית הזאת, נוישטיין הביא אותה כאמור למקום של אתוס, אם תרצו, אפילו אתוס יהודי. תודה רבה לכם. אני רוצה לומר תודה לכם על ההקשבה. אני רוצה לומר תודה לצוות פה, לוולרי, מיכאל, עדי, צאלה. אני רוצה לומר למי שיחמיץ את הסרט של נוישטיין, אנחנו נשים אותו על המסך, אתם יכולים לראות, ולשאר שהולכים, שבת שלום, ונתראה בפעם הבאה. להתראות.